אחלה, אוקיי, אז חבר'ה, אנחנו ממש עברנו את אמצע התוכנית, ורוב האנשים יש להם ממש ממש תוצאות טובות, גם כאלה שמתלוננים שאין להם, אבל יש גרפים שמראים דברים אחרים לגמרי. אז בואו באמת נסתכל על איזה שאלות יש לכם, איך אני יכול לעזור לכם לענות על כל דבר ש... שאלתם ולא עניתי, או לא שאלתם ולא עניתי, ובכלל השיחה פתוחה, אתם מוזמנים לדבר על קשיים ודברים שהגעתם אליהם, הניצחונות, ממש כיף, כי בדרך כלל אנחנו כאילו אין לנו זמן לזה, ואני ממש רוצה לדבר ממש שיחה כקבוצה, וגם רוצה לעשות יותר מזה, ומניח במרזור הבא, אולי אם הדבר הזה תופס, ואם אתם פתוחים לשיחות, אז אנחנו גם נעשה הסשנים של לימוד, וגם סשנים של פשוט להיפגש ולדבר, כי אני חושב שזה עוזר. אני בעצמי נמצא בקבוצה כזאת, שבה אנחנו פעם לומדים, פעם לא לומדים, פעם מדברים, פעם למישהו יש בעיה מסוימת, וכולם מנסים ככה לעזור. אז זה לא רק אני, אתם אנשים עם הידע שלכם, עם ניסיון שלכם בכל מיני דברים שאתם מביאים מכל רמות החיים, וכל אחד הוא מקצוע במשהו אחר, ואז אני נורא אשמח אם תהיה לנו שיחה. אז יאללה, מי שרוצה מוזמן פשוט להיכנס ולדבר. אני כבר שאלתי בצ'אט, אבל אני אשאל בכל רם. אוי לא. שומעים אותי כמובן. שומעים אותך. שומעים? כן, אני שומע. כל ערב טוב, ערב טוב, או לילה טוב, או בוקר טוב, כל אחד איפה שנמצא בעולם. יש לי שאלה, אתמול היה לי בערב פתאום איזושהי סיטואציה, שהבנתי שאת האימון שתכנת את עצמם בבוקר, עדיף לי לעשות אתמול בערב. ואז אני שואל את עצמי, מה כדאי לי מבחינת האוכל שכבר די תכננתי אותו, והגעתי קצת לסך הקלוריות היומי וגם החלבון. ואז אם אחרי אימון עדיף לי את השייק לפני אימון, אחרי אימון, לא לאכול כלום, אם כן, אז כמה, והאימון היה עד איזה 11 בלילה, משהו כזה. אוקיי, אז זו שאלה, כמו כל דבר זה לא שחור ולבן, וחשוב לדבר גם על תזמון האוכל, גם על תזמון אימון, ואיך אנחנו, כאילו, אוכל משתלב עם האימון. אז אם אנחנו ניקח אימון, כוח, או כל אימון, האמת, כן, בנפרד, אנחנו יודעים שאנחנו כן צריכים לקבל אוכל לפני אימון. למה? כי אם המטרה שלנו לקבל תוצאות מהאימון, אנחנו צריכים דלק בשביל זה. זה אומר, אם אני עושה אימון כוח, וכאילו, שוב, מבחינתי, אני מתייחס רק לאימון כוח כרגע, ואתם יכולים להעלות שאלות בקשר לדברים אחרים, אבל אני מתייחס לאימון כוח, משהו שהוא חלק מהתוכנית כביכול. המטרה היא לא לשרוף קלוריות באימון. המטרה היא לבנות מסת השריר, ולבנות צפיפות העצם, וגם המטרה היא להעלות הורמונים שלנו, אדרנלין וקורטיזול, לרמה יפה, כדי לקבל אימיוניטי, איך אומרים לזה? חיסון. כאילו להיות מחוסנים כביכול, להיות עמידים לכל מיני אינפקציות וכל מיני מחלות. ויש סיבה טובה למה אנשים שמתאמנים הרבה חולים פחות, בלי שום קשר לתזונות בדרך כלל, כי הורמונלית רמות גבוהות של קורטיזול, ששוב, זה לא משהו שהוא... מתמשך, זאת אומרת, זה לא שאני בסטרס כל הזמן, כן, בגלל שיש לי משהו בעבודה, או קרה לי משהו, כן, ואני יכול לדבר מניסיון, נגיד, עם אמא של אשתי, ודברים כאלה, אז אני כל הזמן נמצא בסטרס. אני קם בבוקר, אני בסטרס, ואני נמשך עם סטרס, ואז אני ממשיך כאילו ככה שבועות, ואני נמצא במצב של סטרס, שזה מאוד מאוד גרוע. אני מדבר על סטרס אקוטי, שקורה, ואז יורד, כמו שהוא צריך להיות אצל בן אדם בריא, ומן הסתם, גם אם אתם יודעים או לא, אבל רמות קורטיזול, שהוא הורמון סטרס, נמוכות, זה מחלה.
אני מקווה שאף אחד לא נפגש עם זה, אבל זו מחלה, קשה לתקן את זה, ואנשים שמגיעים לרמות כאלה הם צריכים ממש טיפול טיפול. כי בלי קורטיזול אנחנו בעצם לא יכולים לתפקד בצורה נורמלית. אז אם הרמות של קורטיזול ואדרנלין שלנו גבוהות כתוצאה מנגיד אימון, או אפילו מסטרס, אבל דיברתי בטלפון, התעצבנתי על משהו, צעקתי עליו, ואז זה ירד, זה גורם לנו לחסינות יחסית מפני מחלות. כי אם אנחנו במגום של סטרס, זה גורם לגוף לידוף אינפקציה ודברים כאלה, ולכן הרבה אנשים שהם עובדים, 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 לוקחים, והכל בסדר, לוקחים חופשה, נוסעים לחופש לשבוע, תוך יומיים הם חולים, תופסים איזה וירוס או משהו כזה. זה לא בגלל שהם היו בסביבה של אנשים שחולים או משהו כזה, זה בגלל שהגוף נרגע, קורטיזול ירד, ועכשיו הם פתוחים לקבל את המחלות. אוקיי? אז רמה של סטרס יחסית גבוהה, אבל קצרה כל יום, זה מעולה וזה מאוד מאוד חשוב. עכשיו, אז אימון כוח זה לכל הדברים האלה. עכשיו, אם אני רוצה אימון כוח ורוצה להגדיל מסת השריר, אני צריך כמה דברים בשביל לקבל את מסת השריר. אוקיי? זאת אומרת, אני לא יכול ללכת להתאמן, לעשות אימון קשה ולבנות שריר בלי שיש לי חומרי בנייה ובלי שיש לי אנרגיה. אוקיי? ולכן, לפני האימון, אנחנו צריכים גם מנת חלבון שהיא תגרום לבנייה, זאת אומרת לפחות היי סוזנה, אוקיי, היי, אז גם מספיק חלבון בשביל שפירוק שרירים שיגרם בתוך כדי אימון לא יגרום לנו לאבד שריר, אלא ממש לבנות תוך כדי. זאת אומרת, יש לי חומר בנייה שזורם ממש בדם, אני מתאמן, אני מפרק שריר, אני בונה את השריר לא ממקומות אחרים, לא לוקח את זה משרירים אחרים ולא מעצמות ולא מאיברי פנים, אני לוקח חלבון שכבר נמצא לי בדם, כי שתיתי שייק חלבון, ואז אני מקבל הרבה יותר אפקט של בנייה. עכשיו, אם אני בא לאימון, לא עם רמה אפקטיבית של אנרגיה, ושוב, אני לא אומר אני בא בלי אנרגיה כי יש עליי שומן, כן? אבל לוקח זמן לגוף להגיע לניצולת של שומן, להתחיל לעשות את זה. ובשביל לתת לגוף קיק, בשביל לתת לגוף אקסטרה אנרגיה, אני כן לוקח שמן MCT, שזה קלוריות, כן? אבל לסך הכל איזה 100 ומשהו קלוריות, בשביל לתת לגוף בוסט של אנרגיה. למה? כי מן הסתם, עם עודף אנרגיה, בזמן האימון, אני יכול לבצע יותר. אני יכול להרים יותר משקל, אני יכול לבצע יותר חזרות, אני אהיה עם יותר כוח ואני אהיה יותר חזק לאימון הזה, ולא מעניין אותי שזה 100 קלוריות עודף לאימון, כי המטרה שלי היא לא לשרוף אנרגיה באימון. זו מטרה שהיא נחותה ולא קשורה לשום דבר, וזה גם לא עובד. כי אנחנו לא באמת שורפים הרבה אנרגיה, מה שכן, אני לא יכול להגיע לאפקט טוב של אימון, אם אני עושה את זה בצום. וזה אומר שגם בשביל לבנות שריר, אני צריך גם אנרגיה, כי אם יש לי את החומר בנייה, חלבון, שהוא לא מקור אנרגיה, כן? ואין לי את האנרגיה מיידית להתחיל לדחוף את זה, אז לא יהיה לי כוח לעשות את זה בצורה אפקטיבית, וזה אומר אני אפול על חוסר אנרגיה, ואני לא אגיע לאפקט של אימון הכי, הכי אופטימלי. והמטרה שלי שוב זה לבנות מסת השריר, ואם אני מדבר על שריפת אנרגיה, אז זה מסת השריר הכוללת שתמשיך לגדול לי, כן? שבמנוחה אני תשרוף לי יותר שריר, סליחה, יותר אנרגיה, לא באימון. כי אימון זה משהו נורא קצר, זה לא שורף הרבה אנרגיה באמת, מה ששורף הרבה אנרגיה זה המנוחה, שהאיברים שלנו עובדים במנוחה, אוקיי? וככל שיש לי יותר מסת השריר, אני גם אשרוף יותר אנרגיה, טוב, כדי גם ישיבה, משמעותית, אוקיי? אז זה מאוד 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 חשוב. בנוסף, שאנחנו מפתחים שריר, אנחנו גם מוסיפים כלי דם,
אוקיי? שימו לב, זה מאוד מאוד חשוב. הגוף מוסיף כלי דם כל הזמן. ומה זה אומר? זה אומר שעכשיו אני נמצא במקום הרבה יותר אפקטיבי מבחינת העברת האנרגיה. אוקיי? יש לי יותר כלי דם, יש לי יותר העברה של דם בגוף, זה אומר שאני אנצל יותר אנרגיה שוב במנוחה. אוקיי? אז אימון עונה לי בסופו של דבר למנוחה. אימון עוזר לי לרמות סטרס, אימון זה לא לשרוף אנרגיה. ולכן בשביל אימון אפקטיבי אני רוצה כמה שיותר אנרגיה שהיא לא מוגזמת, וחומר בנייה שהוא אפקטיבי. ואם אני אקח נגיד יותר מ-30 גרם של חלבון וכאלה, זה לא יהיה אפקטיבי, כי בגוף באמת שלא ינצל עודף, אלא אם כן הלכתי ל-5 שעות של אימון, והשייק הזה לפני אימון הוא מאוד מאוד אפקטיבי. עכשיו, אני חוזר אחרי אימון, ואני מן הסתם צריך לאכול, כי השייק היה לפני אימון, ועכשיו אני צריך להיכנס למקום של אוכל, ולתת לגוף עוד לפחות מנת חלבון אחרי אימון לתמיכה. כי בגדול, מה שנתתי לגוף לפני אימון, זה לזמן האימון. אני רוצה ללכת ולאכול, כאילו לתת לגוף עוד בוסט אחרי אימון, אוקיי? כי בכל זאת, זה סטרס, זה פירוק, זה ניצול אנרגיה, ידה ידה, ולכן חשוב לאכול ארוחה אחרי אימון, לא ישר, כן? כי אם אני אוכל ישר אחרי אימון, אני ישר העליתי אינסולין, אינסולין עצר לי עבודה של נגיד שריפת דבר, כאילו בניית שרים וכאלה, אז אני רוצה לתת לזה קצת זמן בשביל שהאפקט הזה של אימון יימשך קצת, ואז שעה, שעתיים אחרי אימון, אני אשב לאכול, ואני אתכנן, או אני ממליץ לתכנן יותר, כן? את הכמות הגדולה של החלבון היומי לאותו אימון. לדוגמה, אני מתאמן בבוקר ויש לי 150 גרם של חלבון ביום שאני אמור לאכול, כן? עכשיו, 25 גרם של חלבון שאני שותה לפני אימון, אני לא סופר, זה חייב ללכת ללפני אימון. זה לא נספר, כי אין אימון, לא אוכלים את זה. וזה לא נספר, כן? היה אימון, אימון אוטומטית אומר שאכלתי עוד 25 גרם של חלבון, שתיתי, זאת אומרת, ושתיתי עוד 10 גרם של שמן, של כאילו קיבלתי עוד 10 גרם של שומן, אוטומטית, זה בצד. עכשיו, אם אני התאמנתי בבוקר, שעה, שעתיים אחרי שהתאמנתי, נגיד יש לי 150 גרם חלבון ביום, אני אוכל שתי ארוחות אחרי, כן, לא קשורות לאימון, ואז אני בדרך כלל ארוחת בוקר שלי כביכול, ובטח ראיתם במקומות פה ושם, תכלול 80 עד 110 גרם חלבון. אוקיי? ואז ארוחה שנייה שלי תכלול המינימום שאני צריך להשלם. כי הגוף שלי צריך יותר חלבון בזמן שאחרי האימון. אז אני רוצה להפנות את זה לשם, וגם כל שאר, כאילו, רוב הקלוריות של היום אני רוצה לכוון לזמן האימון. אוקיי? עכשיו, אם האימון הוא בערב, אנחנו נכנסים למקום של אוקיי, אני עדיין צריך להתאמן, אני עדיין צריך לאכול, אבל תזמון האכילה הוא גם לא משהו שצריך לא לשים לב אליו. למה? כי אם אני אוכל בבוקר, רגישות לאינסולין שלי תהיה גבוהה יותר מאשר בערב. וזה אומר אוטומטית אימון, לא אימון, לא, כאילו, לא משנה מה. אם אני אוכל סתם משהו, נגיד עוגה או תפוח בבוקר, הסוכר שלי יעלה פחות בבוקר לרוב האנשים מאשר בערב. בערב תהיה לי לרוב האנשים, תגובה יותר חזקה לסוכר, וזה אומר רגישות לאינסולין נמוכה יותר, וזה אומר בתיאוריה, כן, כמובן, שמאותו אוכל אני אצבור פחות שומן, או אני אוציא פחות שומן,
כאילו, אני אצבור יותר שומן או אני יוצא פחות שומן, על אותה, אם אני אכלתי את אותה ארוחה בערב. וככה זה עובד. זה הורמונלי, כן? זה ככה אינסולין עובד. וגם שאר הורמונים, כי הגוף שלנו עובד שוב לפי סבב השמש, ואנחנו מסתכלים, הגוף יודע מתי יום ומתי לא. וברגע שמתחיל להיות חשור בחוץ, ואני אוכל, אני כבר לא הולך לאכול את האוכל באותה צורה. וככל שנהיה יותר מאוחר, זה יהיה פחות ופחות ופחות אפקטיבי, גם מבחינת מה שאמרתי, כאילו פירוק סוכרים ואינסולין, וגם מבחינת עיכול, כי מערכת שלנו היא פשוט נסגרת. והיא לא תעבוד במהירות כזאת, ולפעמים היא גם לא תעבוד. אז יוצא שאם אני אוכל בלילה, אני כנראה אאבד חלק מנוטריאנטים, כי הם פשוט לא יתפרקו בצורה אפקטיבית ויקח להם זמן, ואם אכלתי עכשיו והלכתי לישון, אז בכלל עצרתי כמעט את כל התהליך העיכול, ושאני אקום בבוקר אני אמשיך אותו, אבל כבר מן הסתם הדברים הם לא בדיוק טריים וכאלה, זה לא טוב, כן? ממש כאילו לא מומלץ ללכת לישון אחרי אוכל. וזה אומר, תיאורטית, כן, אם אני הולך ממש על שתי הקצוות שונות, שעדיף לסיים את כל האוכל לפני, שנהיה חושך. אם אנחנו הולכים למקום קיצוני שלך, שחר, כן, שאתה מתאמן ב-11 בלילה, אז אני ממליץ לך לעשות הכי טוב שאתה יכול, וזה אומר, לאכול את כל האוכל שלך ביום, אוקיי? ולהשאיר לך, שיהיה לך עוד 30 גרם של חלבון, 25 גרם של חלבון שנשאר לך, בלי קשר לאימון, אוקיי? ואז אתה שותה שייק לפני אימון, ואתה שותה שייק אחרי אימון. עכשיו, אם אתה שתשתה חלבון נקי לפני שאתה הולך לישון, הוא דווקא לא בדיוק משפיע על כל התהליך. כי גם אם אתה שותה את זה, אין לך תהליך של עיכול כל כך, כי זה נוזלי, וזה עובר לתוכך, וזה כאילו הולך למעיים ונספק שם. גם חלבון, לא משנה מה אומרים בכל מיני מקומות, הוא לא בדיוק מעלה לך אינסולין גבוה, אז זה גם לא משפיע. והוא גם לא מעלה לך חום הגוף, אז הוא לא ישפיע על איכות השינה שלך. להפך, אם אתה, ואני לא מדבר על פחמימות אגב, כן? אבל אם אנשים מדברים על שומן, שומן ישפיע בצורה לא טובה, שומן לא יתפרק טוב, שומן לא יספק טוב, ואכילת שומן לפני השינה היא לא טובה נקודה. אוקיי? אז אני מאוד מאוד ממליץ לעשות את מה שאמרתי, כן? אתה אוכל באמצע, בזמן, כאילו באמצע היום, ואני מניח שאתה גם לא כנראה אוכל ארוחת בוקר, אם זה כל כך מאוחר, כי אתה רוצה להשאיר לך מרווח, ששוב, לא אידיאלי, אבל עדיף, כן? לתת לך מרווח של איזה 12-16 שעות שאתה לא אוכל, ואז לאכול כמו שצריך, ואז לשתות את החלבון שלך לפני אימון, ואז לעשות את האימון, לשתות עוד אחד, לתת לזה ישר וללכת לישון. אוקיי? זה אידיאלי. שוב, אם תשתה את החלבון ותלך לישון ישר, גם לא יקרה הרבה, מן הסתם זה פחות טוב. אוקיי? מצד שני, עכשיו, רגע, אני רואה שפתח את המיקרופון, יש יתרון, כי מבחינת בניית מסת השריר, ומבחינת ביצועים, יהיה לך, לא הרבה, אבל יהיה לך יותר יתרון מאימון בבוקר, אוקיי? מדעית מוכח עם המון המון מחקרים, אימון אחר הצהריים נותן תוצאות לפעמים הרבה יותר טובות מאשר אימון בבוקר, וכי כל שזה זז יותר מכאילו מכיוון בערך 2 בצהריים ודרומה, אתה תיאורטית מאותו אימון תקבל יותר יתרון, אוקיי? אז זה לא הכל שלילי,
ועכשיו אתה מוזמן לשאול. האחרון מ-12 ודרום, לא היה כל כך ברור. אז אני אשמח שתביא את זה בכל זאת עוד פעם. ובגדול אני אשמח גם לחידוד, האם עדיף כל יום להתאמן אם אני יכול, כי אני אחד שלא יתאמן מעל שנתיים, או שכן עדיף את היום כאן יום לא, כדי לתת לגוף בפעם, או שהסברת לנו לבנות את השירים. אוקיי, שאלה מצוינת. אז קודם כל, 12 ודרום, התכוונתי שככל שאתה נכנס יותר לאחר הצהריים, ככה אימון לפי מחקרים יהיה יותר אפקטיבי מבחינת בניית השריר וגם מבחינת הביצועים שלך. זאת אומרת, בן אדם, בגלל שוב סבב הורמוני ובגלל סבב השמש, יש לו פיק מסוים באדרנלין, שהוא דווקא קורה אחר הצהריים, אוקיי? וזה מה שנותן לך, כן? וגם יש עוד דבר, לכל בן אדם יש משהו שנקרא heat peak, זאת אומרת חום גוף שלך עולה באיזשהו שלב ביום. ואם אנחנו ממש ממש קשובים לגוף שלנו, אנחנו נראה שיש זמן באמצע היום, זה תמיד אחר הצהריים, שנהיה לנו הכי חם ביום. וצריך להיות מאוד קשובים בגלל זה, בשביל הדבר הזה, אבל יש זמן כזה. ונגיד, אני לא משנה מה, אכלתי, לא אכלתי, קר לי, חם לי, בערך בשלוש וחצי, ארבע אחר הצהריים, פתאום נהיה לי חם. אוקיי? גם אם כאילו לא אכלתי כלום באותו יום בטעות, כן? או לא, היה יום ללא אימון, או שכאילו קר וכאלה, יש זמן שנהיה חם, וזה הזמן שהוא הכי אפקטיבי לאימון תמיד. עכשיו, אנשים שהם מאוד אדוקים וכאלה מדויקים, הם ממש מחשבים את הזמן הזה, וזה הזמן שהם מתאמנים בו, כן? אבל לא לכל אחד יש יכולות וזמן וכאלה. אז אם הייתי יכול להתנהל בצורה אידיאלית, אז הייתי עושה את האימון שלי בסביבות 4 אחר הצהריים, כי בטוח היה לי יותר ביצועים. מצד שני, זה פשוט לא מעשי בשבילי, אז אני לא עושה את זה, אוקיי? אז זה. ואני חושב שהייתה לך עוד שאלה, שלא עניתי, וכבר בגלל שנסחפתי, שכחתי. אז תשאל עוד פעם. די, שאלתי אם יש יתרון לעשות יום מנוחה למי שלא יתאמן יותר משנתיים. אוקיי, אז בגדול, בגדול ככלל אצבע, אם אתה עושה אימון לקבוצת שרירים מסוימת, אוקיי? כי שוב, אתה לא יכול כאילו להתייחס לכאילו אימון כאימון, אתה תמיד מתייחס לקבוצת שרירים מסוימת, אז אם למשל עשיתי biceps curls היום, זה יהיה רעיון די גרוע לעשות את זה מחר. אוקיי? למה? כי השריר, אם באמת, באמת התאמנתי בצורה נכונה, והגעתי כמעט לכישלון, זאת אומרת, לא יכולתי לעשות יותר, נקודה. זה לא שכאילו היה כבד לי, אז הפסקתי, אז ממש לא עובד יותר, ועשיתי את זה כחלק מהתוכנית, אז ייקח לשריר הזה זמן להגיע למקום נורמלי, כן? להגיע ל-recovery. עכשיו, זה שריר קטן, אז אם אני נותן לזה יום מנוחה, אני בסדר. אם זה שריר גדול, כמו שרי רגליים גדולים, כמו, כן, הגלוץ וכאלה, אם זה שרי גב גדולים, אם זה חזה, ואני הולך לשם הפיילר, אני צריך יותר זמן. ולכן, בתוכנית מקצועית שהיא ממש מדוקדקת, בדרך כלל לא עובדים על אותו שריר יותר מפעמיים בשבוע. אוקיי? ומנסים גם לא, ובטוח לא לעשות את זה יום אחר יום. ואם נגיד אני עושה משהו כמו דדליפט, אני עושה את זה פעם בשבוע גג. כי זה מאוד מאוד כבד על מערכת העצבים. מצד שני, כן, מה שאני עושה גם כבד מאוד. יחסית לכאילו מישהו שלא מתאמן. ולאן אני מגיע משם? זאת אומרת,
מאוד מאוד עדיף ככלל אצבע לעשות אימון לאותה קבוצה שרים, יום כן, יום לא, זאת אומרת לתת יום מנוחה, לפחות, אוקיי? זה כלל אצבע. ולכן התוכנית היא יום A, יום B, ובתיאוריה אידיאלית אנחנו עושים יום A, עושים יום מנוחה, ואז עושים יום B, ואז עושים יום מנוחה, ואז עושים יום A, וככה ממשיכים. וגם אפשר לעשות נגיד הפסקה של יומיים לסוף שבוע, זאת אומרת שיהיה לך לפחות שלושה ימים שאתה מתאמן בשבוע, וזה לא אותו אימון ברצף, אוקיי? זה הכלל אצבע. עכשיו יש פה עניינים, אוקיי? וזה אומר שהכללים האלה הם נכונים, כן? לאנשים שמתאמנים ממש כבד, שאנשים שהם יש להם ניסיון אימון ושהם ממש מתאמנים כל הזמן, כן? לא אנשים שבאו והרימו משקולת והרימו אותה 12 פעם והיו יכולים לעשות את זה עוד 5, אבל הם לא עשו את זה. אנשים שהולכים עד הסוף ולא יכולים יותר, כאילו, וזה לא בגלל שכואב להם אלא בגלל שהשריר לא עובד, כי זה דברים שונים, אוקיי? כי אז לא באמת כואב גם. עכשיו, בן אדם שהוא יחסית חדש, מה שקוראים לו נוביס, כן? בן אדם שמתחיל לעשות אימון כוח, בשנה, חצי שנה, שנתיים ראשונות, תלוי עד כמה אימון הזה גם אמיתי, כן? ואני מקווה שאתה הולך עד הסוף, הוא לא מגיע למקום הזה של להרוג את השריר. אוקיי? הוא מגיע כל הזמן לגדילת השריר, וההבדל הוא, כן, בן אדם שהוא מתחיל להתאמן בהתחלה, הוא לא ממש יכול להגיע לסוף היכולת שלו. סוף היכולת שלו הוא רחוק מאוד, שיא היכולת של השריר הוא ממש ממש רחוק, והעובדה שפשוט האדם הזה לא יתאמן עד עכשיו, אוקיי? ואז הריקאבר שלך, התאוששות, היא הרבה יותר שונה. אתה גם מעלה שריר בצורה אפקטיבית די מהר, ואתה גם לא צריך התאוששות. זאת אומרת, בגדול, אם לא באמת ערכת את עצמך, ואני לא מדבר כאילו אתה מרגיש עייף, כי זה לא אומר כלום ולא משנה שום דבר, כי הרגשת עייפות היא לא קשורה למה אתה יכול לעשות בחדר כושר, בכלל. אוקיי? שני הדברים לא קשורים. אתה יכול להיות גמור ואז ללכת ולהוסיף הרבה משקל ולעשות את זה עוד פעם, ואז להרגיש עוד יותר טוב אחרי זה, כן? דברים הם לא קשורים. אם קמתי בבוקר ואני מרגיש עייף, אין לזה שום קשר ליכולת שלי לאימון. כלום. קשר יחיד שאני יכול להחליט שכנראה אני לא יכול להתאמן, ובאמת אין שום קשר. אז אני חוזר שבזמן שאתה רק התחלת להתאמן, למרות שכן אתה יכול לקחת הפסקות, אתה לא חייב אם אתה לא רוצה. אוקיי? כי אתה לא באמת צריך התאוששות. ועכשיו אני אתייחס לחלק היפה שבינינו, כן, האנשים היפות שלנו. נשים יש להן יכולת התאוששות הרבה יותר גבוהה מגברים. וזה אומר שאיפה שגבר צריך מנוחה, אישה לא צריכה להיות מנוחה. המנגנון של אישה עובד בצורה שונה, העברת אנרגיה באישה עובדת בצורה שונה, ולכן אישה גם שהיא במקום שהיא כאילו, קוראים לזה אינטרמידיאט, כאילו יש לה ניסיון בינוני כזה, שהיא כבר הולכת על תוכניות מקצועיות וכאלה, ולא עושה תוכנית שהיא פול בדי, אלא ממש עושה ספליט יום רגליים, יום חזה, יום כאלה, היא עדיין יכולה ללכת ולחזור על מה שהיא עשתה אתמול, עוד הרבה זמן, בגלל הגנטיקה ובגלל ההורמונים, מן הסתם זה לא תמידי, ובגלל שנשים לרוב לא עושות את זה, וכאילו נחשב, יש בראש שנשים יכולות לעשות פחות מגברים, שזה לא נכון, כן? לא לפי מחקרים, לא לפי ניסיונות וכאלה, אז בדרך כלל נשים כאילו הן יותר פחות חזקות או פחות שריריות, זה לא קשור, כן? נשים פחות, לוקחות על עצמן פחות. בגלל שהן חושבות שהן יכולות לעשות פחות.
אז אתה לא חייב באמת לעשות הפסקה, אבל אתה יכול. שחר, זה עזר? כן, זה עזר מאוד. תודה. ממש בכיף. אוקיי. טוב, יש עוד שאלות ממישהו? או ששחר הוא יחיד היום, ואנחנו נסגור את הבסטה. אני יכול לשאול עוד. ברור. חבר, אני אזכיר, היום אין נושא, היום אנחנו נענה על שאלות שלכם, אוקיי? ואם אין לכם שאלות, אנחנו גם לא נענה על שאלות, כן? אבל המטרה היא ממש לדחוף אתכם, לדבר על השאלות, על הבעיות שלכם, על הדברים הטובים שיש לכם להגיד, על כל דבר. זו המטרה היום, אוקיי? זו שיחה פתוחה. ואין מה להתבייש, אוקיי? הקבוצה היא סגורה, אנחנו לא שמים את זה בחוץ, וככל שאנשים שומעים אתכם ומכירים אתכם, יהיה לכם הרבה יותר קשר, אוקיי? אז אני מאוד מעודד לדבר. אז אני כן אשאל עוד שאלה. יאללה. אנחנו כולנו מבינים שאתה אוכל ארוחת בוקר צהריים וערב באותה שעה. יש לך חלון זמן יחסית קטן של ארוחות. אוקיי. אני מאז התחלתי בתוכנית הזאת, לפני זה הייתי אוכל רק שתי ארוחות ביום, במשהו כמו 16-8, אבל מאז התוכנית הזאת אני כן אוכל בוקר, צהריים וערב, על פי הכללים, על פי מה שנכון לגוף שלי, ולפי התאמות שלך. אין לי חשק במתוקים, אין לי חשק בנשנושים, סך הכל החיים אחלה. מה שכן, אני כן, הערבים אצלי יותר קשים, אז אני יותר חושש שאני ארעב, אז אני משתדל את ארוחת ערב ככה קצת למשוך או משהו כזה. ואני לא שומר כרגע על חלון של 12 שעות או 8 או משהו כזה. פשוט מה שיוצא, ואני לא מתייחס לזה, אני יותר מתייחס לאימון שיהיה אפקטיבי. אגב, עכשיו עושים את עצמך בווידאו, כי באמת יהיה יותר כיף לנהל שיחה. יפה. בוודאי. בכלל, חבר'ה, שימו, תפתחו וידאו, יאללה. אני לא מדבר מול לקירות פה. יאללה. אבל בגלל שקודם כששאלתי על האימון ערב ולילה, כן התייחסת לזה, שכן נתת שם את ההתייחסות, שאם אני שותה את השק חלבון של אחרי אימון ואחד פה בלילה, אז לתת איזה 12 שעות לארוחה הבאה. אז מה השאלה? שאלה אם איך מג'נגלים עם כל התיאוריות האלה. אין לי סדר יום קבוע, או יש דברים שמשתנים. כמו שהבנתי פתאום שהיום בבוקר אני לא אוכל ללכת כיוון, אז הלכתי אתמול בערב. אבל לקחת לשנות את האוכל שלי לארוחת בוקר לעבודה, זה קצת יותר מסובך פתאום. אוקיי, סבבה. עכשיו, כמו שאתם יודעים, גם אני לא בא בכיוון של להיות נאצי וכאילו זה ככה או זהו, כן? ואין שחור ולבן, והמטרה שלי זה ללמד אתכם איך הדברים עובדים ולקחת החלטות וגם לדעת להתנהל בהתאם. כי אף פעם לא יהיה לנו אותו סדר יום, ואף פעם לא נוכל לעשות דברים בדיוק אותו דבר כל החיים, כי זה פשוט לא, זה החיים. כן, אבל אנחנו תמיד יכולים לדעת מה יותר טוב לנו ולעשות דברים כמה שיותר אפקטיבי, ואם לא יכולים אז לא יכולים, כן? ולא יכולים בגלל שכאילו שמו לי אגוזים מול הפרצוף ועכשיו אני אוכל אגוזים כמו ארבל, כן? אלא בגלל שקרה משהו, כן? כאילו לא היה זמן לאכול, או שכאילו יש טיסה, יש טיול, מקרה חירום, דברים כאלה, כן? כאילו, אני לא מדבר על כאילו משהו שקורה ועכשיו, כאילו, יאללה, אני אוכל מה שאני לא אמור לאכול, כן? עכשיו, יש לנו כל מיני פרמטרים וכל מיני דברים שאפשר לשחק איתם, ולהיות יותר טוב, פחות טוב, יותר אפקטיבי, פחות אפקטיבי, כן? אבל לא ליפול לשום מקום רע.
אז ברור שאם אני רוצה להיות פרפקט, אז גם לתזמן את האימון, גם לתזמן את האוכל, וכבר ראית שזה לא יכול להיות תמיד כאילו גם וגם וגם. כן? גם לאכול דברים נכונים, גם לאכול אותם בכמויות נכונות תמיד, וגם לשמור על העקביות, זאת אומרת, כי גוף הרי והמוח מתנהלים לפי עקביות. אתה הכי טוב שאם אתה מתנהל, עושה אותם דברים באותה שעה, תמיד, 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 ואז זה יהיה אידיאלי. אבל שוב, אתה לא יכול. אתה אולי יכול רוב הזמן, או חצי מהזמן, אבל אתה לא יכול לעשות את כל הדברים האלה באותו, ביחד, ולהיות פרפקט, כאילו, כן? אנחנו לא בטירונות בצבא שכאילו נותנים לך גם את כל התנאים לעשות בפרפקט, כן? כי אין לך חיים שם. נותנים לך ממש מסגרת שתאפשר לך לעשות מה שהם רוצים. ומשם זה כאילו אם אתה עושה את זה או לא. עכשיו, יש חשיבות עליונה למה וכמה אתה אוכל. זוהי חשיבות עליונה. זאת אומרת, יש לך את המקרוס שלך, כן? יש לך חלבון, שומן ופחמימה, וזה הכי חשוב. אוקיי? אם אתה רוצה לתוצאות שלך. בנוסף, יש לך את המבחר האוכל. כן? ויש לנו את החוקים האלה שאתה מתעדף חלבון, ואתה מגביל פחמימה, ואתה ממלא כמה ששומן שנשאר. ויש לך אוכל שאתה אוכל. אז קודם כל, אם אתה אוכל רק מהאוכל שכביכול אתה אמור לאכול, זאת אומרת, זה בשר ודגים וירקות וביצים, פירות ים, כן? למי שלא שומר כשרות, אותו אדם יהיה לו מאוד מאוד קשה לאכול בעודף. תכלס. יש פה אנשים ממש בצ'אט הזה שמתקשים לאכול את הכמות האוכל שנתתי, והיא מזרית גם ככה. מזרית. ואנשים לא יכולים, וזה לא סתם. זה לא בעיה עבורי. נכון, אבל עוד שוב, אני מדבר עם כולם. כן. וזה לא סתם, כי אם אנחנו אוכלים אוכל אמיתי ושלם, חלק מהאנשים יתקשו לאכול בהתחלה, כי הם לא רגילים לאכול כמות אוכל נורמלית. מצד שני, כאילו מאוד מאוד קל ללכת ולאכול 2,000 או 3,000 קלוריות של זבל. ככה. מאוד מאוד קל. כן? וזה גם לא נראה כמו כמות אוכל. כאילו, מספיק לי גלידה אחת גדולה, אני גמרתי כמות מטורפת של אוכל, וזה היה לא היה גדול, כאילו, ממש. זה לא היה כמות של חסה, כמות המבורגר וכאלה, כאילו, זה קטן. גבינות, אגוזים, זה מפוצץ אותנו, לא חייב להיות סוכר. כן? אז אם אתה אוכל לפי הפרוטוקול, ואתה לא משנה איפה אתה, לא משנה באיזה זמן אתה פשוט בוחר מהאוכל הנכון, אתה כבר תמיד תהיה במצב טוב. אוקיי? תמיד. ויש לי לקוחות גם פרטיים וגם נגיד קבוצה שאני מנהל באנגלית, שיש לנו נגיד חופש עכשיו לשבועיים לחגים, אני אומר להם, חבר'ה תאכלו מה שבא לכם, אל תספרו כלום, כל עוד האוכל הזה הוא אוכל מותר. אוקיי? כאילו תשכחו מהספירה הכל, אבל אתם לא אוכלים מה שאסור. אוקיי? ואז עדיין מאוד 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 קשה לאנשים לאכול בעודף. אוקיי? עכשיו, אז אם אתה אוכל רק את האוכל הנכון, ואם אתה כבר גם סופר אותו, כבר עשית את 90% מהעבודה. משם אנחנו מגיעים לתזמון האכילה. ומן הסתם, אם אתה אוכל בבוקר, את רוב האוכל כאילו בחלק הראשון של היום, זה יהיה יותר טוב מאחר הצהריים. מצד שני, ההשפעה של זה תהיה מינימלית. במיוחד אם אתה עושה בצורה עקבית. אתה לא נגיד פעם אוכל ארוחת בוקר ופעם ארוחת ערב. אתה לא אוכל ארוחת בוקר. אז זה פחות טוב ברמה גלובלית, אבל זה יותר טוב מלאכול פעם ככה, פעם ככה. כי אתה רוצה לתת לגוף שלך להתרגל למשהו פחות או יותר אוטומטי. כן? ומן הסתם, כן, אם אתה עושה שקילות,
אז תיאורטית, אם בן אדם אוכל ארוחת בוקר, ולא אוכל יותר שום דבר, ויום אחרי זה עולה על המשקל, המשקל שלו יהיה הרבה פחות מאשר אם אותו אדם אוכל ארוחת ערב, ובבוקר עלה על המשקל. כי חלק נכבד מהאוכל שהוא אכל בבוקר, כבר כאילו התעודה, הפך למים, אמרו כל מיני דברים, ואם אכלת בערב, אם זה היה 2 קילו של אוכל, קמת בבוקר עם אותם 2 קילו של אוכל. עכשיו, אם אתה עושה את זה עקבית, אתה תראה עדיין ירידה במשקל שהיא עקבית, כי אתה עושה את זה ככה כל הזמן. אתה עדיין תמיד אוכל בערב, אתה תמיד עולה על המשקל בבוקר. אוקיי? אם אתה משחק ביויו, אז אתה תמיד תראה הבדל מטורף. אני כל הזמן אכלתי ארוחת ערב, פתאום עשיתי ארוחת בוקר במקום, וואו, הורדתי ים של משקל. זה לא קרה, פשוט משקל של אוכל עבר לזמן אחר. אוקיי? אותו דבר הולך לתזמון האימון, אז יותר טוב להתאמן אחר הצהריים, אבל אם מישהו לא יכול, זה לא ישנה ממש אם בן אדם נותן את כל הכוח בחדר כושר, זה שיהיה למשך חודשים קילו אחד פחות של משקל, זה פשוט לא משנה. אז מקווה שעניתי לך. כן, ענית. מעולה. אוקיי. מי הבא בתור? אפשר? לא? ברור שאפשר. אז מה שאתה אומר זה בעצם שאם אני אוכלת רק ארוחת ערב, זה לא טוב? זה לא טוב. ואני חושב שהערתי לך באיזשהו מקום, ושוב, רצית לשאול למה, או שרצית לשאול פשוט טוב או לא טוב? לא, אני יודעת שזה לא טוב, אבל פשוט קשה לי לאכול במהלך היום. אני מבין. אני עסוקה במיליון דברים. אוקיי, אז שוב, כל עוד את עדיין מקבלת את כל האוכל שלך, כן? וזה אני ככה עושה ככה, נו לאנשים שלא אוכלים את כל החלבון שלהם, ולא מגיעים לכמות שומן שהיא לפחות 50 גרם, כן? עדיין קיבלת את כל האוכל שלך. אוקיי? וכן יצרת גירעון קלורי כביכול יחסית יותר גדול, כי את מעלה אינסולין בצורה אפקטיבית פעם אחת ביום. אז לירידה במשקל, נטו, זה טוב יותר. אוקיי, ואני, שוב, אני לא מקשר ירידה למשקל לבריאות, אז אני מדבר כרגע על ירידה במשקל. מבחינה של נוחות, מי שיכול לאכול אחד, פעם אחת ביום, זה חבל על הזמן. כי עשיתי את זה 2 שנים. כי קמתי בבוקר, אכלתי את הארוחה, יש לי כל היום פנוי, לא צריך להתעסק בזה וכאלה, כאילו, וגם נהניתי, כי זו ארוחה גדולה, אז יושבים, לוקחים זמן, כאילו, סבבה. לא יודע, 40 דקות, שעה, לא שצריך, כן? אם ממש רוצים. אז ממש עשיתי פולחן כזה מזה. אבל, אז זה כן. זה נחמד, במיוחד עם טיסות וכאלה, אבל מבחינה הורמונלית זה פחות טוב, כי כשאת אוכלת את מקבלת ספייקים, כאילו עליות של הורמונים מסוימים, שאם את לא עושה את זה, אז כאילו יש מין מצב ערבה כזה, וזה לא ממש ממש טוב. זאת אומרת, את רוצה לעלות אינסולין, כן? יותר מפעם אחת ביום. Okay. למה? כי בגדול את נמצאת בתהליך גם של שיקום. את גם מתאמנת, כן? ואת גם עכשיו רוב הזמן אוכלת מספיק חלבון למשל, שאמור לבנות אותך. אוקיי? Okay? עכשיו, אם אני אוכל פעם אחת ביום, ואני נגיד אוכל את כל האוכל שלי, כל החלבון, אני יכול לספוג כמות מוגבלת של אוכל באותו זמן, ולכן גם בן אדם שאכל 5,000 קלוריות עכשיו בארוחה אחת לא יעלה קילו של משקל שומן, כי אנחנו לא מסוגלים לספוג את כל האוכל. ואם אני מגזים ממש, אני דווקא זורק חלק ניכר מהאוכל הזה החוצה.
אוקיי? זה לא יקרה ביום, יומיים, שלושה, כי זה הרבה, הרבה, הרבה של זבל שצריך לעבור במעיים, אבל זה לא אומר שאני אקבל לא נוטריאנטים מזה ולא שומן, כן? כי אני פשוט לא מסוגל לספוג את זה. ולכן גם... אתה ממליץ? סליחה? אתה ממליץ על לפחות שתי ארוחות ביום? ולכן אני ממליץ על לפחות שתי ארוחות ביום, פלוס השייק של האימון, זאת אומרת, כן? אז זה הופך לשלוש, כביכול, כי אני נותן ספייק לאינסולין וספייק לסינתזת חלבון. כי אם אני לא עושה את זה, אז אני אכלתי את הארוחה, אני יכול להגיד שאני אקבל מזה בערך תמורה של, לא יודע, 70% מול תמורה של 100% אם אני אוכל את השתי ארוחות. זאת אומרת, אותה כמות אוכל, אותה תכולה מחולקת לשתי ארוחות, עדיפה על, מאשר לאכול את כל הכמות הזו בבת אחת. נכון, וכאילו לדייק קצת יותר, אם אתם זוכרים או מישהו בכלל לא יודע, בשביל סינתזת השריר, ואני יודע שאני כל הזמן מדבר על שרירים, אבל זה גם הורמונים וגם תדלוק, כאילו, תדלוק כללי, שריר זה הרבה יותר קל, הוא דורש כמות של כל אחד של חומצות אמינו מסוימות. כן, אז במקרה שריר דורש לוסין של חומצת אמינו, ודברים אחרים צריכים דברים שונים. אז חלק מחומצות אמינו שפשוט נמצאות בתוכנו ישומשו כל הזמן, וחלק יכול, אני אוכל את זה, אני מקבל ספייק, הגוף משתמש בזה, ואז הוא לא משתמש בזה. אם אני אוכל פעם אחת, אני מקבל את ה-30 גרם חלבון של מינימום, אבל זה יכול להיות גם 100 שאני מכניס בארוחה אחת, אבל זה עוד אחד ביום, וזהו. זאת אומרת, אני מונע מעצמי את האופציה גם לבנות שרירים, גם להחלים, כאילו, לא יודע, לבנות אור שמת, וכאילו כל דבר בגוף שאמור לקבל גדילה, אני מונע מעצמי, כי גם מנעתי אינסולין, וגם מנעתי חלבון. ולכן עדיף לי ללכת ולאכול עוד ארוחה, ולקבל הרבה יותר בנפיט, הרבה יותר יתרון, כי אכלתי פעמיים. אוקיי? גם חלק מהאנשים יהיה להם קשה לאכול הכל בארוחה אחת, כי יש פה אנשים שגם לא מסוגלים לאכול את זה בשתיים, וגם זה פשוט הרבה יותר בריא. אוקיי? עכשיו, מי שאוכל פעם אחת ביום, כן ירד במשקל מהר יותר, לא בהכרח בגלל שריפת שומן, אלא בגלל שאני מקבל פחות אותות האלה של בנייה, אז אין לי מצב לא לאבד שריר ועצמות, וממש להיפגע מבחינת בניית הורמונים, אם אני אוכל פעם אחת ביום. אתה אומר, אכילה של פעם אחת ביום, היא עושה בדיוק ההפך, כי לא מקבלים את 100% מהאוכל, אנחנו נכון. מקבלים נגיד רק 70%. נכון, משהו כזה. אז כל, אומרת... כל הממליצים על צומות ארוכים וכל הדברים האלה? צריך לשאול אותם למה, כן? ותמיד יש את הקונטקסט הזה, כן? ורוב, כאילו, רוב האנשים בכלל לא יודעים למה. רוב האנשים אמרו להם, ואז הם אמרו איזה יופי, כי זה גם נוח, וכאילו זה נשמע טוב, ובלה בלה בלה. אז... בטח 80-90% מהאנשים פשוט אוכלים פעם אחת ביום כי אמרו להם. כמו שאמרו להם, תאכלו את כל השומן, תהיו את הקיטוגנים, תבדקו קיטונים, בלה בלה בלה. וזה יכול להיות כל תזונה אחרת או כל דבר אחר, כן? אנשים נהיים דתיים בכל העניינים. עכשיו, יש מקום לצום, כן? כי הרבה אנשים מדברים על דוקטור פונג, שהוא כן. ממליץ על לצום כמה שיותר וכאלה וכאלה וכאלה. אז כן, אבל מצד שני, רוב האנשים לא בדיוק קוראים את הספרים שלו, ולא בדיוק מבינים מה הוא אומר, והם שומעים שצום זה טוב. הם לא שומעים את שאר הסיפור. ודוקטור פונג הזה ספציפית, הוא לא מטפל באוכלוסייה רגילה, מה שאומרים general population, הוא מטפל באנשים, כן? הוא עובד רק, הוא לא עובד עם, בכללי, הוא עובד עם אנשים עם בעיות סוכרת חמורה ביותר, אוקיי? Okay?
זה כמו אפילפטים, אז יש העדפות אחרות. אם יש לי, כן, המטרה שלי זה להחזיק את האינסולין שלי כמה שיותר נמוך לאורך הזמן, אז כן, צום ארוך זה אחלה דבר, אבל לפעמים שמים אנשים על חודשיים של צום, בלי אוכל. גם בפרקטיקה שלו, כי אני גם מכיר קצת. אנשים לא אוכלים, רק מינרלים, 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 אין. בשביל להגיע ולייצב סכרת חריפה, להביא, להוציא אותה מאיפשהו, כן? האם זה בריא all over the place? זה לא. אבל יש לזה שימוש. והשימוש הזה הוא כנראה רוב הזמן עומד על המטרה. האם זה טוב לכל האנשים? ממש ממש לא, כי כמו כל דבר שאנחנו עושים, יש לזה שני צדדים. אוקיי? אם אנחנו נסתכל על נגיד בדיקות דם של בן אדם שצם יותר מ-24 שעות, רוב הזמן אנחנו נראה ממש כאילו בצורה מאוד ברורה שאנזימים של כבד שומני עולים. כי ברגע שאני צם ואני לא מקבל ספייקים של אינסולין, אני מתחיל לפתח תנגודת אינסולין בכבד. ואין מה לעשות עם זה. ולכן יש המון אנשים, ובטח ראיתם בכל מיני קבוצות, אנשים שכותבים, אני עושה הכל נכון, אני אוכל הרבה שומן, אני לא אוכל פחמימה, אני מגביל את החלבון, אני צם, והסוכר שלי לא יורד או עולה. אני בטוח... הסוכר שלי יורד, ג'וליאן. הסוכר שלי יפה, יורד. יפה, יפה. זה ניצחון, זה נונסקייל ויקטורי, כן? והסוכר שלך, כאילו אני לא רוצה לשחצן, אבל ברור שהוא יורד אם את אוכלת נכון. כן, כן, אני רואה את זה כל הזמן עם לקוחות שלי, ולכן אני מקבל יותר ויותר ויותר אנשים שעברו כאילו דרכי, ואז הם מביאים אנשים אחרים, כי אנשים אוכלים שומן, צמים, והסוכר עולה או לא יורד. כי זה לא רק הגבלת פחמימה שגורמת לירידת סוכר. אבל אני מתקשה עדיין עם החלוקה של האוכל במשך היום. יש לי ימים ארוכים. אני מתחילה אותם ביחסית מוקדם ומסיימת אותם מאוחר, ולא לאכול מ-12-1 בצהריים קשה לי מאוד, כי זה כמעט כמעט בלתי אפשרי. אני מבין את זה, וזה מתקשר לכאילו מה שדיברנו לפני, זה מאוד מאוד יפה, כי כל עוד את לא אוכלת זבל ואת לא מגזימה במה שאת אוכלת, את תהיי בסדר והדברים יעבדו. הם יכולים לעבוד יותר טוב אם התזמון שלך יותר טוב, אבל יותר טוב לא בהכרח טוב יותר, אוקיי? כי את עושה כמה שאת יכולה. את מבינה איך הדברים עובדים, את לא משתגעת בגלל זה, אז זה פחות סטרס, ואת סך הכל אוכלת את האוכל שלך בתזמון שהוא לא הכי אידיאלי. אז מה? כן, הוא לא אידיאלי. אז מה, כן? זה יותר טוב מלאכול זבל בתזמון אידיאלי. זה יותר טוב מלאכול אוכל שלא מתאים לך. אבל זה משפיע לי על תסמונת השחר. עדיין נכון. זה יורד, אבל זה עדיין משפיע לי. נכון. ופה צריך לקחת כל מיני החלטות או לא צריך, או להגיד, אוקיי, יש דברים שאני יכולה לעשות, ויש דברים שכאילו אין מה לעשות. ונגיד, אני אלך על משהו מנותק כמו שלי, כאילו המצב שלי, אני יודע שלהתאמן בערב יותר טוב, ואני רוצה והכל, אבל אין מצב. לא יקרה, לא יכול, זה כאילו ערב זה זמן משפחה, צהריים זה זמן עבודה, לא יקרה. כאילו, בלתי אפשרי. ונכון, אני יכול להגיד, אוקיי, קוסום מהמשפחה, אני אלך להתאמן בערב, כן, שאישי תשחק עם הילדים, כן, אבל זה לא הגיוני. מצד שני, לא לאכול בערב עם הילדים, זה בסדר מבחינתי, כי אני שם עדיין. אני ליד השולחן, אנחנו יושבים, אנחנו מדברים, וזה מה שחשוב. עובדה שאני לא אוכל, לא משנה כלום, כן? זה מצב שלי. כל אחד וזה שלו, כן? ולמשל, אני בוודאות יודע, כי מה לעשות, אני עושה את זה זמן, מה? אם אני כן אוכל בערב, אני לא מרגיש טוב בבוקר. אני לא ישן כל כך טוב כמו שאני ישן, והיום שלי אחרי זה הוא לא אידיאלי,
אז מבחינתי זה כמו עכשיו ללכת ולא יודע, כאילו בהתחלה שאנשים יוצאים מקיטוזיס ומרגישים חרה, ואז אומרים אוקיי, אז כנראה שאני לא אלך יותר על שוקולדים, כי זה לא עושה לי טוב, אז אוכל בערב לא עושה לי טוב, ואני לא עושה את זה ככלל. מצד שני, אם אנחנו, לא יודע, טסנו לחופש, ועכשיו כאילו אין מה לעשות, כאילו אני לא בבית, לא בסביבה, אז אוכלים ארוחת ערב, אני הולך על זה, אני בוחר אוכל הכי רזה שיש, ואני יודע שכנראה אני לא אישן הכי טוב, כן? אבל אני מבין את המנגנון ואני עושה את הבחירה. אוקיי, אני רוצה לשאול משהו. אני התלוננתי השבוע שאני לא יורדת מספיק במשקל. כן, מה אמרתי לך? שאני יורדת המון. נכון. שתסביר לי, כי יש את המספר האבסולוטי במכשיר, במשקל עצמו, ששם זה לא איי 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 מבחינתי, ואני מכירה את הגרפים שאתה מראה לי, אבל אתה מסתכל על משהו אחר, ואני מסתכלת על המספר במשקל. אוקיי, סבבה. אז לצורך העניין, האם אפשר לשתף את הנתונים שלך? גרוסו מודו, לא... האמת שכן, מה אכפת לי, כולנו באותה סירה. יפה, אוקיי. כי יהיה הרבה יותר קל מלהיות תיאורטי, ו... אז אני... אל תגיד רק מה הגובה שלי, ג'וליאן, שלא יחלקו בה... סתם. סתם, אני צוחקת. זה באמת לא אכפת לי. המטרה שלי, אתה יודע, היא בראש ובראשונה לשמור על הסוכר יותר מאשר על כל דבר אחר. סבבה. כאילו, המטרה שלי... כאילו קודם כל אנשים חושבים שגובה ושומה המשקל שלהם זה פרטי כזה, אבל תכלס לאף אחד לא אכפת כמה אף אחד שוקל, כן? מה שאני מנסה למנוע שאנשים לא ישבו, כי אם מישהו באותו משקל ובאותו גובה, זה לא אומר שהאפקט יהיה אותו דבר, כן? ולכן גם להסתכל על מקרוס של מישהו אחר זה חסר משמעות לגמרי, וכבר כולנו יודעים את זה, כבר כולנו מבינים. מצד שני, כן, כאילו, מחפת לי, כאילו, אז אני שוקל אקס, זה לא אומר שום דבר עליי, כלום. אבל יהיה יותר קל ויזואלית להראות, וגם בטח לאנשים אחרים יהיה יותר קל להסתכל. יאללה, לך על זה, נו, ג'וליאן, קצת פתוח. יאללה, אני מסתכל על המסך ההוא, אני גם רוצה שתגידו לי אם אתם רואים את המסך שלי. את רואה? כשזה בליברות אני בכלל נחרדת, נו, ג'וליאן. בלי מה? כשזה בליברות. בסדר, נחלק את זה בשניים. זה בכלל זה, תשאיר ככה, לא ידעו, אף אחד לא יודע לחלק. סבבה, אבל רואים את המסך, נכון? כן. סבבה, אז זה ה... רגע, כי הדבר הזה גם איתי, זה המשקל שלך. אוקיי? 178, רגע, אני אגיד בליברות, ואז, אבל כמו שכולנו יודעים, אגב, הספייקים האלה זה לא צבירת שומן, אלא אם כן אכלתם והגזמתם, אוקיי? זה מים, הורמונים, משקל, אוכל וכאלה, ומי שאכל בהגזמה יודע שהוא אכל בהגזמה, ומי שלא אכל בהגזמה זה מים, אוקיי? אז אנחנו רואים את המגמה, אנחנו לא מסתכלים על, כאילו, ירדתי שומן, עליתי שומן, כאילו, זה לא עובד ככה. היית 178, נהיית 174 בערך, כן? שזה, כן, בערך 4 פאונד, נהיה גרוס כזה בערך 2 קילו. כן. כן? ושעכשיו מדבר, אני אזכיר לכולם, אני לא מבטיח לאף אחד יותר מחצי קילו בשבוע, הכי גבוה, אוקיי? זה... לא קורה הרבה. ודיברנו על זה, כן? ואני לא מדבר על משקל, אני מדבר על שומן. מים, אוכל, שרירים, הכל נמצא שם, ועשינו הרצאה שלמה על מה זה המשקל. אבל ירידה נקייה של משקל, שומן, יותר מחצי קילו בשבוע, היא בדרך כלל לא קורית. אוקיי? עכשיו. אז יש פה עניין הזה של משקל, מה שאת רואה ומה שכולם מסתכלים עליו. אבל אנחנו עכשיו נלך
ונסתכל על אחוז השומן שלך. אוקיי? ואגב, כשכולם הזכירו, לקחתי מכם נתונים, היקפים, דברים כאלה, זה מה שקובע. כן? יחד עם התמונות שלכם, ומי שלא מוסר תמונות, אז אני לא יכול לדייק. אוקיי? אז כאילו שלא, אל תתלוננו, כי אני לוקח את זה בחשבון. אוקיי? אז ירדת 3% שומן. שזה הרבה. 3 שבועות וקצת, זה עניין של 3 שבועות, כן? כי אין לנו עניין של שבועות. אחוז שומן, נגיד לי לוקח 2% אם אני עובד מאוד קשה. כי אין לך הרבה, יקירי. כן, אה? אז 3%. כי אין לך הרבה שומן, נו מה? שיש, שירידה היא כל הזמן, זה, כן? אין פה עליות. אז יש פה פחות, כן, מן הסתם, כי מים וכאלה, ואולי אכלנו קצת. מחזור. אוקיי, יפה, כן? אבל מצד שני, זה לא הולך למעלה ולמטה. זה אחוז שומן. עכשיו, אני רוצה להסתכל גם על lean mass. כן, זה מה ש... דברים, עצמות, וכן, במחזור מים. זה כמות משקל שצברת. של lean body mass, כן, אני שזה לא שומן. אבל אני חייבת רגע להגיד משהו. Mm-hmm. אני לא שיניתי את שגרת האימונים שלי. אתה יודע שאני מתאמנת עוד לפני זה, ואני מתקשה להוסיף עוד מעבר למה שאני כבר מתאמנת, פשוט כי לא נשאר לי זמן במשך זה. אז איך זה קורה? כי אם אני לא באמת שיניתי את שגרת האימונים שלי. אבל את אוכלת יותר חלבון? כן. אני מקפידה על זה. אני האמת, אני מאלה שמקפידות לסיים את כל המאקרוז. כמעט באופן פנאטי. פנאטי, גם, באמת. אז את גם אוכלת מספיק חלבון, שזה חומר בנייה שלך, את גם כנראה מקבלת, כי אני רואה מה את אוכלת, מספיק אנרגיה, כי שוב, אם אני אוכל שומן, פחמימות וכאלה, זה לא הולך לצבירה. כן, אם אני מתאמן, זה הולך לטיפולה, כאילו... אבל אני לא מתאמנת אחרת, אני מתאמנת די דומה למה שהתאמנתי קודם. אבל מה את אוכלת משנה. אם אני עכשיו אקח בן אדם שלא מקבל מספיק חלבון ומתאמן, אז הוא ילך על שריפת הגוף הרזה. ועליית דלקתיות ומה לא, כן? זה לא כאילו, בן אדם נגיד שמתאמן, לא יכול לא לאכול מספיק, בלי לסבול מתוצאות. אז... עובדה שיש, את נותנת לי מדידות, וזה מחשב, כן? אז עלית, אז יש פה 106, 111, זה בערך 5 פאונד, זה בערך 2.5 קילו של משקל, של גוף הרזה. שזה שריר, כי אני לא מעלה... זה שריר, זה עצם, זה... tendons, ligaments, כל מיני חיבורים בגוף, כן? ציפורניים, שיער, כאילו זה לא, זה גם הורמונים, כאלה, כן? כאילו, זה גוף, זה כל מה שלא שומן. כאילו אם הייתי מורידה את הכל, נשארת רק עם זה, הייתי סבבה. ג'וליאן, רק עם הלין בדי מס. יפה. עכשיו, אז יש לי את הירידה כללית במשקל, ויש לי את העלייה, אז שאני הולך ממש להסתכל על מסת השומן שהורדת, אוקיי? אז אני מסתכל על גרף אחר לגמרי מהמשקל. דרך אגב, את הגרף הזה אין לנו, נכון? יש לכם את זה, יש לכם הכל. זה ה... אוקיי, זה האחוז, כן, כן, אני יודעת. זה לא האחוז, זה האחוז, וזה ה-fat mass, זה מסת שומן. יש לכם את כל הגרפים האלה, אם אתם בוחרים באמצע, כאילו שזה אומר משקל, זה נותן לכם לבחור כל מדידה ולהסתכל עליה. גרף של... מותניים, גף של ירקיים, גף... סליחה, עוד אליה? מה כתוב על הגרף הזה? איך רוצים אותו? Fat mass. ובטלפון יש לך מניו, אוקיי? יש לך שם תפריט, ואת צריכה לבחור את זה. אז אם אני עכשיו כרגע, אני אסתכל על מישהו... אני גם רציתי לשאול שאלה לגבי המשקל והשומן. אוקיי, אז תכף. אוקיי, אבל כשאת מסתכלת על המספרים שלך, של הגוף, כן,
אני לא יודע אם רואים, לא רואים. לא, אין את זה, אני לא מוצאת את זה. אני רואה את ה-lean body mass, אני רואה את ה-body fat ואת ה-total, את ה-body weight, ואני לא רואה... אני לוחץ על ה-body weight, וזה אומר לי, body weight, body fat, lean body mass, fat mass. body weight, body fat, lean body mass. אתה צודק? אני יודע שאני צודק. אתה צודק. אוקיי, ואת לוחצת על ה-fat mass, את מקבלת את הגרף הזה, שבעצם אומר לך כמה שומן איבדת. אוי, אני אוהבת את זה. יפה, אז כבר אומר לך בקילוגרמים, כי את רואה את זה בקילוגרמים, כמה איבדת? כמה זה בקילוגרמים? יש לך קילוגרמים, זה מראה לך קילוגרמים, לא? 3 קילו. או, איבדת 3 קילו, כן? של fat mass. של fat mass, ב3 שבועות. זה בערך פי 2 ממה שאני רוצה, וגם... אבל אני אוכלת מלא, אני אוכלת הכל. ואת אוכלת מלא. אז מה הבעיה? איפה את לא יורדת? אין בעיה. רק אתה יודע, במכשיר הזה שקוראים לו משקל. אז המכשיר הזה, הוא נותן לי את המגמה בשביל לראות מה קורה, וגם שימי לב, אם לא תתני לי את המשקל, אז אני לא יודע... כמה שומן הורדת, כמה המסה צברת, כאילו כלום, כן? אז זה כלי שאני צריך. אוקיי, ושאלה האחרונה, זה בעניין השינה, ואני יודעת שכבר חפרתי אותך בעניין השינה, שזה המקום שאני כאילו מנסה לטייב, ואני לא מצליחה לעלות על איזושהי מגמה או מה אני עושה כדי... לטייב את הבסיס שלי שדיברנו עליו, ואני באמת מנטרת, אני לא ישנה הרבה, בלילה לא נשאר לי כל כך הרבה, זה בדרך כלל בין 6 ל-6.5 שעות במקסימום. אוקיי. לפעמים פחות, ואני מנסה לראות איך אני מעלה את השינה העמוקה ואת ה-REM, כדי שזאת תהיה שינה איכותית גם ב6 שעות האלה. אוקיי, אז כמה ב6 שעות האלה יש לך שינה עמוקה ב-REM? זה בערך, זה די דומה דרך אגב, הם די קרובים אחד לשני. הם אמורים להיות קרובים אחד לשני. אז זה בין שעה לשעה וחצי, בסוף שבוע אני נסחפת ויש לי אולי 2 מכל אחד מהם. אז קודם כל את נמצאת במקום טוב. אוקיי? ואני מאמין שכמו אצל רוב האנשים, גם אם תשני 10 שעות, זה לא ממש ישתנה. אוקיי. אז מה הבנצ'מרק? מה הבנצ'מרק ל-REM ולשינה עמוקה? לאנשים בגיל שלנו וכאלה. בן אדם בריא מעל גיל 28, הוא אמור לקבל משעה עד שעתיים שינה כאילו מכל סוג. זאת אומרת, אם יש לך נגיד 1.5 שעות, את ממש במקום טוב. הבנתי. אוקיי? והרבה אנשים לא מקבלים את זה. כן? עכשיו, איך לשפר את זה או לא, אפשר לראות בגדול, כי אם נגיד, אני לא יודע, יש מכשירים שמראים לך טמפרטורה, אם זה מראה לך שטמפרטורה שלך כל הזמן elevated, כן? נגיד, כן. זה אומר שאם היית מורידה טמפרטורת הגוף, כן. אז היית ישנה יותר טוב. היה לך יותר ריחות. אוקיי? אין לי בשעון טמפרטורה. אני לא, גם לא בטוח. אני חושב שהפידביט שלי התחיל להראות את זה, אבל כאילו בגדול זה לא... הטבעת שאני משתמש בה היא כאילו נותן, עושה את זה בצורה מאוד... כן, רק היא עולה מלא כסף, ההורה הזו. כן, יהיה כן. לא, איך אני, אוקיי. עכשיו. אני פחות או יותר יודעת מה החום גוף הרגיל שלי. כן, אבל זהו, הבדיקה הזאת, כאילו נגיד, מה הטמפרטורה שלך, זה לא מראה לך כלום. כי זה ממש מסתכל על עשירית של מעלה וכאלה. ו... כאילו, יש, כאילו, אם נגיד חם לך בלילה? חם לי בלילה. אז את צריכה לשפר את זה.
חם לי, אני כמה לפעמים מזיעה. אוקיי, אז אם את מזיעה זה בטוח, בטוח לא שינה הכי איכותית שיכולה להיות, גם בלי קשר לפאזות שינה. עכשיו, מה שקורה זה גם טמפרטורה בחדר, נגיד גם אני, אם אני עכשיו מנסה לעשות שיהיה לי חם בחדר, חם ונוח וכיפי, אז אני כבר דופק את עצמי ברמות ממש היסטריות. השינה. כן. כי חדר שינה, כחוק, צריך להיות קר. אוקיי. אוקיי, הוא חייב להיות קר, בשביל שינה איכותית, בשביל להירדם בצורה טובה, וכאילו להגיע לדברים טובים, אנחנו חייבים להוריד טמפרטורת הגוף במעלה או שתיים. אוקיי? וואלה. כן? אחרת, יש לנו בעיה, ולכן חלק מהאנשים יהיה להם קשיים להירדם בכלל, וחלק מהאנשים נרדמים, אבל שינה שלהם לא איכותית, והם יתעוררו, והם יזיעו וכאלה, כי זה לא טוב. כאילו, כי המצב של שינה אפקטיבית, הוא קורה בגלל שאת מורידה טמפרטורה של הגוף. אז אני פותחת עכשיו את כל החלונות, למרות שאני ישנה עם חלונות פתוחים, אז, אבל אני פותחת. אז כן, נגיד, כן, ו... נגיד, בקיץ אין בעיה, כי יאללה, מזגן בפול. נכון. ובכיף, ובמחד אצלנו כאילו הוא עובד כל הזמן. עכשיו... גם אצלי. יפה. בחורף זה בעיה, כי יש פה כל מיני אנשים בבית, זה מישהו שגר למטה, חמתי, היא צריכה שיהיה לה חם. כן, אז גם הטמפרטורה שלנו היא על איזה 25 מעלות, שזה מוגזם בטירוף. זה חם, 25 מעלות. כן, זה מטורף, כדי שהיא לא, והיא גם ככה מסתובבת עם איזה סוודר באמצע היום, וגם יש לה מחמם בחדר שלה, כי היא קופת. אבל כתוצאה מזה, אצלנו יחסית חם. ואני סובל, אבל אני גם יושן עם ממש, השיט כזה נקרא אולר, שזה... שמים משהו מתחת למזרון, ואני שם את הטמפרטורה של זה על איזה, נראה לי 12 מעלות צלזיוס. סדין חשמלי? זה סדין חשמלי בצורה הפוכה. לא הכרתי את זה, לא ידעתי שיש, אוקיי. זה מכשיר ששמים בו מים, הוא מחמם את המים, או מקרר את המים, ומזרים את זה לתוך המזרן. ואז אפשר להגיע לטמפרטורה מאוד מאוד גבוהה, או מאוד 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 נמוכה. וואלה. כן. וזה מאוד עוזר. תשלח לנו לינק. אני אשלח, סבבה. אתה אומר לא טוב לישון עם חימום בלילה? חימום בלילה זה דבר שבערך הורג אותך. איך אפשר לישון בלי חימום בחורף? פעם ראשונה אני שומעת את זה, אני ישנה כל הלילה עם חימום. סמיכה? זה לא מספיק. עוד צמיחה. אוקיי? או, וגם אפשר לשים גרביים, כי את מתקררת רק דרך... דודלה, איזה זה? לשים גרביים? יש עיניים עם גרביים ועם ג'קט ועם צמיחה, זה מזגן, אני סובלת מקור, אז פעם ראשונה שאני שומעת שזה לא קורה שאני חימום. אוקיי, כן, זה לא משנה כלום, כן? אולי את ישנה טוב, אגב, כן? כי... ושוב, כאילו, אנחנו מדברים על אנשים ש... האם את מזיעה בלילה? אני? לא. כן. אז לא. את רואה שאנחנו במצב שונה. כן? כן. כל אחד לגופו, ואנחנו לא, אין לנו מידע על איך את באמת ישינה. כאילו, אוקיי? נגיד, את לא מזיעה, זה... גם אני לא מזיע עדיין חם לי. כאילו, ואני יודע שזה רע. כן? גם בן אדם שחם לו, הוא יתעורר יותר פעמים בלילה, בדרך כלל. כי זה לא תהיה שינה עמוקה כל כך, כמו שאם זה קר. כי קר באמת, כאילו, חיות בחורף, נרדמות, ואם יהיה חם הם לא יצליחו. כן? כי זה מה שגורם להירדם. אוקיי? אז אני אשלח את הקישור הזה, אבל בגדול, כמה שיותר קר, כל עוד, מן הסתם זה לא גורם לאינוחות. ורעיון הוא פה שאת צריכה להיות מסוגלת לנהל טמפרטורה של הגוף שלך, כן? אז את יושנת, הולכת לישון, ונגיד קרה לך, את ישנה עם סמיכה, וזה מחמם אותך, באיזשהו שלב בלילה, הגוף שלך אוטומטית תרצה להתקרר, ואז זה, את לא תשימי לב, אבל תתחיל להוציא ידיים ורגליים מתחת מסמיכה, וזה יתקרר, אוקיי? כי המערכת קירור שלנו היא לא כל הגוף, כי זה לא משנה הג'קט, וזה לא משנה
כובע, או לא משנה המכנסיים, כי הקור והחום נכנסים רק משלוש מקומות, זה הפנים, זה הכפיים של הידיים כאילו, וזה הכפיים ברגליים. זה שלוש מקומות שדרכם אנחנו מקבלים קור או חום. לא שום דבר אחר. אוקיי? ולכן חשוב שהדברים האלה תהיה להם גישה. והגוף שלה כבר ידע, חם לך, את תוציא את הרגל או את היד, אבל את מוצאת את היד וחם שם, אז זה לא עוזר. אז זה מאוד מאוד משפיע על איכות השינה. עכשיו, הנה אנחנו מגיעים למקום של האוכל. אם את אוכלת ארוחת ערב, כן? זה גורם לך לעלות טמפרטורה של הגוף ולעלות לעיכול, בגלל שהגוף עובד. עיכול, דופק, טמפרטורה של הגוף, כן? ולכן, מן הסתם, גם טמפרטורה תהיה יותר גבוהה, גם אינסולין יותר גבוה, גם סוכר יהיה יותר גבוה, כל הדברים האלה. אבל אני מסיימת מקלחת במים קרים, זה אמור להוריד. דווקא מקלחת חמה לפני השינה, היא שתוריד טמפרטורה שלך יותר מהר. לא הבנתי. לא קרה. יש לזה אפקט הפוך. לא הבנתי עכשיו את מה שאמרת עכשיו. מקלחת חמה? כן. תגרום לגוף לעשות דמפ של חום, של חום. כשאתה יוצא. כן. כשאת נרדמת כאילו, וגם זה עושה לך חם וכאלה, אבל זה עליית טמפרטורה דרסטית כזאת, שגורמת לגוף להתקרר יותר מהר. ונגיד מה שאני עושה בשביל הדבר הזה, אני גם לוקח מקלחת חמה, וגם אני מעלה את המזרון הזה, כן, שדיברתי עליו, לטמפרטורה הכי חמה, שממש חם, ומוריד אותו לטמפרטורה הכי קרה, אז ככל שאני נרדם הוא ממש ממש מכניס אותי לשינה, ובבוקר המזרן הזה קר כאילו קר. זאת אומרת, הירידה הזאת, ההדרגתית, היא דבר הכי טוב לגוף. עכשיו, אם את עושה מקלחת קרה, כאילו, זה אוטומטית מעלה לך אדרנלין בצורה היסטרית, כאילו שפריט של מים קרים על הגוף, ואז זה כבר דפקת לך את איכות שינה, כי את לא רוצה בכלל, בכלל, לא להתרגש, לא, כאילו, לא, לא, את לא רוצה שום מקור של אדרנלין או קורטיזול לפני השינה. אני אפילו לא מרשה לילדים שלי לרוץ או לשחק או לקפוץ, כאילו, לפני השינה. שעתיים לפני השינה, אתם לא עושים כלום. ממש, לזוז, כאילו, אפס פעילות. אוקיי? ומקלחת קרה אוטומטית, כמו, כאילו, אם מישהו עשה את זה בכוונה פעם, אפילו הנשימה כאילו לפעמים עוצרת, כאילו, זה כזה קר, זה, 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 זה ממש הפרשה מטורפת של אדרנלין, מה שעושה את זה. זה סטרס, כן, אוקיי. זה סטרס, זה מעלה לחץ דם, זה מעלה דופק, ולא שזה דבר רע, זה לא דבר טוב לפני השינה. זה מעולה בבוקר. אוקיי. יש לזה שימוש? אבל או לפני איזה פעילות קריטית, או לפני שאת נותנת הרצאה, איפשהו מפחד לדבר עם מישהו, זה כאילו זה בוסט. אבל לא לפני השינה. אוקיי. אוקיי, אז אוכל משפיע, מקלחת משפיעה, טמפרטורה משפיעה, כל זה, כן? ואוכל נגיד שהוא יותר חלבוני, הוא ישפיע פחות, ואוכל שהוא יותר שומני או פחמימתי, ישפיע יותר. אז, ואור, כן? החשיפה לאור לפני השינה זה דבר די עיקרי שמשפיע על השינה. כי אם מישהו, לא יודע, משחק עם הטלפון ורואה טלוויזיה ויושב על המחשב חס וחלילה, או יושב ממש בחדר שינה ומדליק שם את האור בכלל, לא משנה באיזה, ורואה טלוויזיה, אז הוא דופק לעצמו את השינה באופן מאוד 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 חזק. מי ששותה אלכוהול לפני השינה כאילו בכלל, כי זה גומר שנת אריהם. וצריך להסתכל, אז איך מורידים חשיפה לאור? איך אין אור לבן או כחול בבית בכלל, כן? כאילו הכל, כמה שיותר, לא יודע, צהוב או אדום, כן? האור להיות, אמור להיות כזה שמעייף לראות, להסתכל על האור הזה. וכמה שפחות, וגם
נגיד, אנחנו לא מכניסים טלפונים לחדר שינה. חדר שינה בכלל אין בו אור. יש בו אור באמצע היום. וזהו. כאילו, אני הולך לחדר שינה, אני לא מדליק שם את האור. אוקיי. זה מאוד מאוד משפיע שוב. כן? ומי שכן משתמש בטלפון, אז לשים את המוד של... יש שם נייט שיפט, שהופך טלפון ללהיות צהוב או אדום כזה מגעיל, תלוי ביצרן, ואז גם זה מעייף להסתכל על הטלפון. וזה מאוד משפיע. אז החשיפה לאור והאכילה, ויש עוד דברים, אבל לא רוצה להיכנס לתוספים וכאלה, חוץ מאולי מגנזיום, מגנזיום שאת בטח לוקחת. יו, שתיים לפני השינה. אז מגנזיום לפני השינה, תורם לך המון לשינה איכותית. זה אחד הדברים שקורים. אוקיי? כי שוב, כל הורמון דורש מגנזיום. מלטוני... לוקחת. כן, מעולה. אבל אם, שוב, כאילו, אם את קמה בבוקר, ולא משנה כמה יש שם, ואת אנרגטית, אז כנראה שאת לא במקום הכי גרוע. אם את קמה בבוקר וזה נורא קשה, לא בגלל שלא בא לך, אלא בגלל כאילו, ממש אובייקטיבית. קל לי לקום עכשיו וללכת לעשות, וכאילו אני לא מתה, או שאני גמורה. ואם את גמורה, אז יש לך בעיה. באורך השינה לא משנה. לא, אין לי בעיה לקום. אני יכולה לקום בכל שעה. אוקיי, וגם שאלה, האם את קמה עם שעון מעורר? אני קמה עם שעון מעורר, כן. והשאלה אם את יכולה לקום ללא שעון מעורר. לא ניסיתי אף פעם, אני לא יודעת איך להרגיל את הגוף לעשות את זה. אז קודם כל טכניקה מאוד פשוטה, זה להגיד, אני צריכה לקום בשבע בבוקר, לחזור על זה כמה פעמים וללכת לישון. ופלאים. סליחה? או שזה לא היה קשור. אוקיי, אז... זה משהו מתחל. נעשה למיוט, אוקיי, אז הגוף שלנו יש לו מנגנון מאוד מאוד אפקטיבי, ולא יודע, כאילו, נגיד, אם היה לכם, אתם בחול או אתם באיזשהו מקום, שהוא לא בבית, או אפילו בבית, ויש לכם טיסה מוקדמת בבוקר, ואתם יודעים, אני חייב, כאילו, ואתם בדרך כלל לא מתאורים בשעה כזאת, נגיד, לא יודע, 4 בבוקר, אתם צריכים לקום בשביל להגיע לנמל התעופה. ואתם אומרים, שיט, כאילו זה שם, כאילו זה, שמים 4 שעונים מעוררים וכאלה, ומתעוררים 5 דקות לפני הזמן, לפני השעון מעורר. קרה למישהו? כן. זה מהלחץ, לא נרדמים, לא לפספס. אבל נרדמת בסוף, ועדיין התעוררת לפני שעון מעורר. למה זה קורה? כי יש לנו שעון בראש, שהוא מאוד מאוד מדויק, כן, ברמה של כמה דקות הלוך חזור, וזה יגרום לרוב האנשים, אלה אם כן הם היו שיקורים או משהו, להתעורר לפי החלטה. אוקיי? אז הטריק הזה עובד. כאילו זה לא טריק, זה כאילו יש לך שעון והחלטת לעשות משהו. אז זה הדבר, אפשר לבדוק את זה. מצד שני, יש לך גם שעה שאת בדרך כלל מתעוררת בה, ויש לך את ה... גלים של שינה עמוקה ורם, ויותר רם בחלק השני של הלילה, בבוקר. וחלק מהשעונים, כן, נגיד שלי, יש לו משהו שנקרא סמארט אלארם, ואם אני אומר לו שאני רוצה לקום בשבע בבוקר, זה יראה מתי יצאתי מהשינה רם, מתי יש לי כאילו גל של רם שנגמר, ורק אז זה יעיר אותי. וזה... וואלה. כן. לא יודעת, אני צריכה לבדוק. את יכולה לבדוק? פידביטים. כל הפידביטים כאילו של שנים אחרונות יש להם את זה, למשל, אני לא יודע מה יש באחרים, אבל זה בעצם מסתכל... מה, כדי לא לקטוע לך את הרם? בשביל לא להוציא אותך מרם. כי מי שמתעורר והוא ברם, מי שהתעורר פעם והוא כאילו ממש כאילו פתאום כואב הראש, האור כואב בעיניים, וממש קשה, עייפות מטורפת, זה לא אומר שלא ישנתם מספיק. זה לא אומר כלום, זה פשוט אומר שהשעון המעורר או המניאק שעיר אתכם,
הוציאו אתכם מהפאזה של הרם. ונגיד, לילדים זה מאוד מאוד קשה, לילדים ממש יכול להיות, להיות הרגשה של כאילו חתכו להם עם סכין בעיניים. וזה נעלם ככל שאנחנו מתבגרים, אבל כאילו אני עד עכשיו זוכר את הרגשות, זה ממש כואב. בגלל שבפאזת הרם, העיניים שלנו הם ככה, ופתאום בום. אז, ואז כל היום יש יובש בעיניים, ורגישות לאור וכאלה, רק בגלל שהוציא אותנו מהפאזת הרם, בגלל שלא התעוררנו טבעית. אוקיי? אז אם שעון מעורר נופל על הפאז, על, על הרם, אז אתם תקומו עייפים. יו, אז אני הולכת לחפש את הפונקציה הזו. אוקיי, ואז אם אני שם את זה בשעון שלי נגיד, ואני שם 7, אז הוא יראה הפאזה הכי קרובה ל7, זאת אומרת, זה לא יהיה אחרי 7, הוא כנראה יעיר אותי אולי 20 דקות לפני. כן, הוא יעיר אותי 20 דקות לפני, עוד 2 דקות לפני, תלוי בגל, אבל... איך קוראים לזה סמארט וואץ'? לא, זה פאזה בשעון מעורר, נגיד בפיטביט, זה נקרא, אני תכף אגיד, זה נקרא סמארט וייק. וכאילו, wake up, best time, in between sleep cycles. כאילו, זה מהיר אותך בזמן הכי טוב בין הגלים. אוקיי, אני אחרי חפש את זה, יש לי גרמין. אני מניח שתהיה להם אותה פונקציה, כי כל החברות האלה מתחרות ו... אוקיי. אוקיי, אז זה ממש ממש עוזר, אבל העניין הוא שברגע שאת מתחילה להשתמש בזה, כמה ימים, את לא צריכה את השעון יותר. את לא צריכה את השעון מעורר. אוקיי. כי ברגע שאת עקבית מתעוררת בשעה מסוימת, אז את פשוט ממחה לי... אני לא השתמשתי בשעון מעורר יותר משלוש שנים. אולי פעם אחת שמתי על סמארט, ועדיין התעוררתי לבד. כי זה היה ממש... צריך לקום בשתיים בלילה או משהו כזה. אבל כחוק, גם שעבדתי עדיין בחברה, כבר מזמן למדתי, ופשוט כל עוד זה עקבי, כל עוד לוקחים, הולכים לישון בשעה, פחות או יותר אותה שעה, נגיד אצלי זה 10:30, עד 11, אני במיטה, נקודה. כאילו, אין, זה חוק, לא משנה איפה, מה וזה, אלא אם כן זה טיסת לילה. כרגיל. וזה גורם לנו להיות עקביים, כאילו, בשינה ולהתעורר באותו זמן. ואם אני יודע, כן, שאני צריך לכוון את זה, כן, נגיד, לא יודע, אני צריך להיות בבית חולים בשעה מוקדמת יותר, אבל אני לא רוצה לפספס אימון, כי כאילו אז זה יגמור לי את החיים, כן, אם אני לא מתאמן, כי ככה אני, אז אני מכניס לי לראש, היום אני צריך לקום 5 ולא 5:30, ואני מתעורר. וזה עובד, זה אולי נשמע הזוי, אבל זה עובד. עוזר לך? כן. ומן הסתם אפשר להרחיב על זה אחרי זה ולדבר על כל מיני תוספים ואיך ומה, אבל כאילו אור ואוכל אין מה לעשות כל כך, כן? אבל קור ולהתעורר בשעה כאילו יותר טובה, כאילו לבד ולא עם שעון מעורר, זה יכול לעזור מאוד. ושוב, אם את ישנה ואת קמה בבוקר סבבה, אז את ישנה מספיק מבחינה זמן. Okay. זה שאומרים 8 שעות שינה, למישהו זה יהיה 8, למישהו זה יהיה 5. כל עוד קיבלת את אותם גלים. אבל אם, נגיד, את ישנת 5 שעות וקיבלת, נגיד, 1.5 שעות של כל גל, סך הכל, ואז ישנת 8 שעות וקיבלת יותר, וזה עקבי, אז זה אומר שאת צריכה יותר. אם את ישנה 5 שעות מול 8 וזה לא משתנה, אז את לא צריכה את 8. אתה עובד מצב לשמונה שעות שינה כל לילה. אין מצב, וכאילו, אני, יש לי גרפים של שנים, ואני יכול בוודאות להגיד שאם אני יושן יותר, כי הוצאתי את עצמי מהרג'ים או דברים כאלה, אני לא יושן יותר. השינה שלי לא איכותית, ולעיתים קרובות, אם ישנתי יותר, אז אני עייף יותר. ואני שונא את זה. כאילו, מבחינתי, אם אני קם בשמונה בבוקר, החיים שלי נגמרו.
כי ככה אני מרגיש, פיזית. טוב, אודליה, אני ראיתי שפתחתם מיקרופונים, אולי זה בטעות, יש לכם שאלות? לא, אני רציתי לשאול גם לגבי המשקל. אני לא מבינה בשומן, אז אין לי מושג לעשות עם זה השוואה, כי אני לא כל כך מבינה את האפליקציה הזאת, אבל המשקל תקוע, בסדר, אבל אני גם לא מרגישה שאני יורדת בבגדים, אז כאילו אני אומרת לעצמי, אולי אני לא יורדת, או לא יורדת מספיק, כי זה מרגיש אותו דבר, אני לא יודעת להסביר את זה. ואני לא חורגת ולא אוכלת יותר. את כן חורגת. את כן חורגת, את פשוט לא אוכלת יותר. זה לא גורם להשמנה או ל... מה זה חריגה? חריגה זה מעבר, לא יודעת. זה חריגה מהתוכנית. אני אוכלת במגבלות, אני אוכלת כמה שאני יכולה, אני לא... כן. כן, אבל אני הולך לחזור על זה, וזה מאוד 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 חשוב. לאכול פחות, זה לא יותר טוב מלאכול יותר. במיוחד שזה נוגע לחלבון. וגם כאילו מידה מסוימת בשומן. כי המספרים האלה שקיבלתם, הם מאוד אישיים, והם, יש להם סיבה. ואני אתן דוגמה חריגה מאוד, כן? כאילו, כי אנשים אומרים, אני אוכל פחות, אז זה יותר טוב. אני אוריד משקל יותר מהר. אני לא חושבת שזה יותר טוב, אבל אני חייבת לציין. זה מציאות, אני לא יכולה לאכול מעבר לאכולת שלי. אוקיי. ואז אני מקיאה 10 פעמים, ואז נשארת כל היום בלי אוכל ולא אוכלת... זה לא טוב, זה לא טוב. שאני יכולה. זה לא טוב. אז אני מעדיפה לאכול קצת. אוקיי, אז בואי נהיה הגיוניים. אז קודם כל, לא צברת שומן במהלך התוכנית. מה זה אומר? את אומרת שאני תקועה ועולה כאילו, ולא יורדת. היה כמעט 4 שבועות, כן? האם ירדת במשקל? ירדתי 3 קילו, ובשבוע האחרון אני עולה משהו שמשחק, בעולה okay, קילו יורדת 200. עולה. יפה, אז הסיפור הזה מוכר, כן? לחלק מהאנשים. ושוב, הורדת בצורה מאוד מאוד קיצונית. אוקיי? Okay? ועכשיו אני ממש מסתכל על הגרף שלך, אני רק לא משתף אותו, 188, 179. זה נקרא קיצוני? הורדת 9 פאונד, אוקיי? שזה בערך 4 קילו. אחרי זה העלית קצת, אוקיי? והיה לך יום של קפיצה, קפיצה מטורפת של 2 פאונד, שזה בערך קילו, ואז זה, יאללה, ירד, עלה, ירד, אוקיי? כן. עכשיו, זה משהו חד פעמי כזה, לפני זה היה לך עוד 2 עליות קטנות, אבל שוב, אנחנו מסתכלים על זה בצורה גלובלית. אוקיי. לא מאתמול להיום ול3 ימים, כן? הורדת הרבה משקל, אוקיי? עכשיו, נסתכל על ממש כמה שומן הורדת, אוקיי, ואני מסתכל על הגרף שלך שאת יכולה לקבל אותו, אני גם יכול לשתף את כולם, אבל אני מנסה להיות כאלה, שאין שם שום עליות, כלום. אין עלייה אחת בגרף של השומן שלך. אמור להיות עלייה, אני מנסה להבין מה אתה בעצם אומר בין לבין. אני אומר שזה שיש לך קפיצות במשקל, זה לא משתקף על משקל שומן. גרף שלך של עלייה של גוף הרזה הוא מאוד ליניארי ומאוד חד. אז את צוברת שריר, צוברת צפיפות העצם, את בעצם צוברת כל מה שהיה חסר לך בגלל איך שאכלת כל החיים, לא כל החיים, אבל את מתקנת חוסרים בצפיפות העצם ושרירים. את לא מגדלת ממש שריר, כי את לא ממש מתאמנת, אבל גם השרירים שלך נמצאים במקום שהוא מאוד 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 לא בריא, ועכשיו כל החלבון הזה שאת כן אוכלת, זה רץ כאילו ובונה אותך. אוקיי? אז אני אדבר ממש, את רוצה שאני אשים גרפים כאילו, או שאני... אתה יכול, תעשה מה שאתה רוצה, אוקיי. אתה יכול להסביר. כי אני חושב פשוט שזה עוזר כמו ששמנו זה של הנטע, זה היה, זה היה כאילו עזר קצת להבין, כן? עכשיו אני... לכולם, וכולנו פה אפשר להגיד משפחה, אז אני אשים את הדבר הזה, זה גרף של המשקל שלך, אודליה, אוקיי?
אוקיי. אוקיי? אז קודם כל, אף אחד לא יכול פה להגיד שלא ירד במשקל. כן? ומן הסתם אי אפשר לקפוץ במסת שומן של קילו ביום אחד, כאילו בלתי אפשרי. אלא אם כן, אכלת בעודף כמה ימים, ואת לא עושה את זה, את פשוט לא עושה את זה, ואי אפשר ליצור שומן מאוויר. אוקיי? הגוף לא יודע לעשות את זה. בסדר? אז את לא, גם משקל שאת צוברת, זה לא משקל שהוא שומן, נקודה. אוכל, מים, מחזור, זה שוב מים, כאילו בסופו של דבר זה חוזר למים, מים, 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 כן? כי גם משקל של אוכל הוא ברובו מים, כל עוד זה אוכל אמיתי, כן? זה גורם לכל מיני עליות, ואז נפילות, כן? עכשיו, זה הגרף, 188 פאונד ל-179 פאונד, זה כאילו, יש פה פלוס, זה 9, זה בערך 4 קילו. זה שהעלית פה קצת, זה מים וזה ילך. ואולי אכלת קצת יותר, כי את מנסה להשתפר. כן? ואולי אכלת מאוחר יום אחד. ואולי יש מחזור, ואני לא רוצה כאילו עכשיו לעבור על באמת כן או לא, כי כן, זה לא עניין. אבל כל הסיבות האלה ישפיעו. גם פאזת הירח תשפיע. אני לא צוחק. כי זה גורם למחזוריות של מים. בכל העולם, כולל בגוף אדם, שבנוי הרבה מים. אבל עכשיו, אם אני אסתכל, כן, שנייה, על היקפים שלך, אוקיי? אז יש לך ירידה בצוואר, שזה מים, וזה לא טוב, אבל זה המותניים, כן? זה יורד. זה האגן. זה יורד, אוקיי? משמעותית. מאוד משמעותית, אוקיי? אם את לא מרגישה את זה עדיין, אולי עניין של בגדים, אולי עניין שאת לא ממש שמה לב, אבל זה האגן וזה ירד מאוד מאוד, אלא אם כן לא, אנחנו לא, כאילו, לא מאמינים למדידות שלך. ואז... זה לא אני מודדת, אז ככה אחרת הייתי אומרת שזה אולי אני מאבטת. אבל זה גם עקבי, כן? זה יורד ויורד ויורד, כאילו אי אפשר לעבוד על זה. עכשיו, אם אני אלך חזרה לביומטריקס ואני אגיד, אוקיי, אז כל הדבר הזה, כן, ואגב, את רואה, זה נראה נורא החודש. אני חוזר, בום, יש פה נפילה, כאילו, אז הכל יחסי, זה יראה עוד יותר טוב וזה יראה עוד יותר טוב, כן? אז אם אני אלך עכשיו על אחוז שומן גוף שלך, הוא ירד, איך אני יודעת בעצם כמה? אוקיי. 40 אחוז ל-33. זה המון. המון. כן? כמו שאמרתי, לוקח לי חודשיים אחוז אחד. אוקיי. אוקיי? עכשיו, זה כמות הגוף הרזה שילד. 112, 121. זה כמעט 4 קילו גם. 4.5 אפילו, של גוף רזה. זאת אומרת, זה החלקי גוף שחיה חסר לך. ועכשיו אם אני אסתכל על מסת השומן הנקייה שהורדת, זה תמונה אחרת, אוקיי? 76 נגיד ל-58. נגיד, ממש רע לי, אני אפילו לא יודע לחשב. נגיד 12. או הפוך, אף פעם לא הייתי טוב במתמטיקה חוץ מבית ספר, אוקיי, זה 18 פאונד, ואני ממש אלך על 18 LB to, אוקיי, 8 קילו של משקל שומן שנעלם. אז אם את לא יורדת במשקל, אני לא יודע מי יורד במשקל. אני גם לא, כי אם זה, אני לא יודעת, 8 קילו שומן, אז איך יכול להיות שזה לא מורגש בבגדים, זה ממש מוזר, אבל טוב, אני אמתין עם זה. אוקיי, והאם זה באמת לא מורגש בבגדים, או שזה סוג של הבגדים שאת לובשת? זה מורגש מינורי ממש נגיעה, לא משהו שהוא משמעותי, לא מידה ולא חצי מידה, אז שוב, אני לא יודעת, אני...
בשבוע הראשון התחלתי להרגיש משהו, זאת אומרת, כן הרגשתי ירידה והרגשתי את זה בגוף, ומהשבוע השני משהו השתפח, התחושה השטוחה. התחלתי להפסיק להרגיש. אוקיי. גם בהתחלה התחלתי לקבל מחמאות, ופתאום, כאילו, דווקא ככל שהתוכנית הולכת, אז זה נראה שזה כאילו נראה לאנשים אותו דבר, אז אולי גם זה הסיבה שזה... אני אהיה כן, אם קיבלת מחמאות על השבוע הראשון, זה הרבה, כן? כי לא, בדרך כלל לא רואים כלום על אנשים, גם בחודש. אז לקוחות שלי, כן, ראו, אבל מאז דממה, וזהו, שם הרגיש לי שמשהו בגלל זה... אוקיי. גם זה, אז... וגם המשקל הרגיש לי שמשהו נתקע. אז משקל לא נתקע בכלל, אלא אם כן, שוב, את לא נותנת, אם את לא נותנת לי מדידות נכונות, כן? ואת לא נותנת לי משקל נכון, שמשקל בטוח, אז אין לי למה. כאילו... מידות נכונות, זה בעלי עושה אותם, זה לא אני. ואם מידות הן עקביות, אז את פשוט צריכה להירגע קצת, ולתת לזה זמן, וכאילו עד שתרגישי, כן? וחלק מהאנשים שגם יותר קשובים, וגם סוג הבגדים וכאלה, נגיד אם יש יותר גומיות, אז לא תשימי לב כל כך. למשל, סתם בעיה, אני לא יודע, כן? כי אני... בעצמי אני הורדתי משקל ולא ידעתי, כאילו כמה חודשים ראשונים לא שמתי לב בכלל. אף אחד לא דיבר איתי על זה, ואני גם, אני לבשתי חליפות כל הזמן. כאילו טיטסתי והייתי, היה לי כמה חליפות, ולא ממש שמתי לב לכלום, ולא היה לי משקל בכלל, כי המטרה שלי לא הייתה משקל. הייתה לי מטרה להוריד כולסטרול וזהו, כאילו לא שום דבר אחר. זה פשוט קרה ככה. ואז הורדתי מתוקים בשביל להוריד כולסטרול, ופתאום... כמה זמן לקח לך להוריד את הכולסטרול, ג'וליאן? אז זה מעניין, כי הוא שם אותי ישר על סטטינים, ממש כאילו, יצאתי, אותו יום באתי לרופא, שאמר לי להפוך את החיים, יצאתי עם סטטינים, לקחתי סטטינים חצי שנה. כדי... ואז הפסקת? ואחרי שלושה חודשים, הכל... כאילו, הפך למדים, ואחרי עוד שלושה חודשים זה לא השתפר יותר מדי, אבל הוא אמר זה כבר לא משתפר, בוא נוריד אותך מהסטטינים. אוקיי? ואז בעצם היה שיפור דרסטי מאוד בשלושה חודשים, ואולי יותר מהר, אבל אני לא יודע, כי לא הלכתי כל חודש וכאלה. כן, אז זה הסטטינים, אבל כולסטרול ירד פלאים, ו... מן הסתם הוא עלה אחרי זה, בגלל שירידה במשקל גורמת לשריפת שומן, וזה מעלה כולסטרול, ואז פשוט אני מסתכל על זה ובודק, וגם אני יכול לנהל את זה בצורה מאוד מאוד אפקטיבית. כן, אם כולסטרול? זה... כן. אם אני נמצא במוד של ירידה במשקל, ואני שורף שומן, אז מה לעשות? אני משחרר חומצות שומן לתוך הגוף. אז וזה... כמה זמן אחרי צריך לבדוק? כי אני לוקחת סטטינים, אתה יודע. כל שלושה חודשים צריך לבדוק בכל מקרה. בגיל המתקדם שלנו, של רוב האנשים פה. כל חצי שנה עדיף להסתכל על זה. אם את על סטטינים, את כנראה גם לא תראי הרבה. אני לא אראה הרבה מה? שינוי. בכולסטרול? כן. בגלל שאני יורדת במשקל ולוקחת סטטינים? בגלל שאת, כאילו גם אם הכולסטרול שלך תיאורטית היה עולה, רוב האנשים לא ראו את העלייה הזאת אם הם על סטטינים. אני רוצה לראות ירידה. כמה זמן את על סטטינים? ארבעה חודשים. בדקת מאז? עוד לא. אתה זוכר, אז התייעצתי איתך. כן, אז את לא יודעת אם הייתה ירידה, כן? כאילו, מן הסתם, אם את... זה כמו עם המשקל, אם אני לא בודק משקל כל יום, אז אין לי מגמה שבועית וכאלה. כן, אבל בארץ, ג'וליאן, לא עושים כל שלושה חודשים זה מקיף. זה חצי שנה כזה. אז חצי שנה, אוקיי, אז חכי ותראי מה קורה, כן? כאילו, בלי נקודות, כאילו... אני משווה את זה, וכאילו, אם אין לי מה להשוות, אז אין לי מה להגיד גם. או לך, לאותו... לא, אתה אומר שאחר כך ירדת לגמרי מהסטטינים, איך אתה שולט בכולסטרול, מנהל את זה?
מעבר לקפה וכל זה שלפני בדיקות שאני... אז קודם כל נגיד, יש אוכל שהוא באמת, יש בו כולסטרול דיאטטי, ולמרות שהוא לא מעלה LDL בטווח ארוך, בטווח קצר הוא מעלה LDL. אז בשר, שומני, וביצים, ונגיד חמה, זה אוכל שהוא עשיר בכולסטרול. זה לא אומר שהכולסטרול הזה רע או משהו כזה, אבל זה תורם לכמות של הכולסטרול שיש לך בזרם הדם. ואז נגיד, אם תאכלי שתי ביצים כל יום ותעשי בדיקת כולסטרול, הוא יהיה הרבה יותר גבוה מאשר אם לא תאכלי בכלל ביצים שבועיים ותעשי בדיקה. וזה לא, תוצאה תהיה שונה לגמרי. מצד שני, זה לא הכולסטרול הרע כביכול שמפריע לך. זה פשוט, אם את מעמיסה כולסטרול, אז יהיה לך יותר כולסטרול בדם. הכולסטרול שמשפיע באמת זה הכולסטרול שאת מייצרת. נכון. יפה. אז כולסטרול מאוכל הוא לא יכול להיות רע, אבל הוא משפיע על כולסטרול. אבל יש גוף שמייצר יותר ויש גוף שמייצר פחות כנראה, נכון? נכון. יש בזה גם גנטיקה. יש בזה גנטיקה. שמתחברת לסוכר, כאילו הכל קשור. כן, הכל הכל. ונגיד בן אדם תיאורטית סקרתי, שיש לו הרבה עודף משקל והוא לא אוכל טוב, כן? לא עד. אבל יש לו כבד שומני והטריגליצרידים גבוהים והכל והכל רע מאוד, הוא מפסיק לאכול, להעמיס, אבל הוא לא נהיה קטוגני, אז הוא עדיין על פחממות כאילו, אבל זה ירקות ופירות ולא יודע, לחם שיפון, לא משנה מה, נמוך אבל לא קטוגני, הוא ירד בכולסטרול בצורה היסטרית, אבל אם הוא מחליף מטאבוליזם לשומן, עכשיו אני מפרק שומן לאנרגיה, הרבה. מה צריך בשביל לנייד שומן בדם? כולסטרול. אז אם אני צורך יותר שומן, אז אני מעלה לעצמי את הכולסטרול, ולכן זה עוד סיבה לא ללכת על תזונה קטוגנית שאני מעמיס על עצמי שומן. גם אם זה עוזר. בסדר, אבל זה הכל מניפולציות. איך באופן אובייקטיבי אני מורידה את זה, לא את כל ה... והעניין הוא שבאופן אפקטיבי אני לא יודע מי את, כן? כי אין לי, אני יודע מה את אוכלת, אבל אין לי את ההשוואות. וגם את על סטטין, ואם את על סטטין, לפעמים אנשים מעמיסים טונה של זבל והכולסטרול שלהם ברצפה. אוקיי? הם יכולים לאכול ממש טונות, להמשיך לאכול זבל. כמו שהם אכלו, הם לוקחים סטטין והכולסטרול שלהם נמוך. סטטינים לא משפיעים עד כדי כך, הם משפיעים 20-30 וזה. יש סוגים שונים של סטטינים, יש אנשים שונים שזה משפיע עליהם בצורה שונה, וזהו. כאילו... אוקיי, אני יודעת על עצמי שזה לא משפיע עליי מאוד מאוד משמעותית. אוקיי, אז צריך להשוות. ואני לא יודע אם זה משפיע עליי בצורה מאוד משמעותית, כי גם חתכתי. כאילו אוכל בצורה היסטרית וגם לקחתי סטטין. אוקיי. אז אני כנראה לא ידע מה היה קורה, כי אני לא הולך לחזור למה שאכלתי פעם, כאילו אין מצב, לא יקרה, לא פיצות ולא פסטות. אוקיי. סבבה. חבר'ה, עוד מישהו יש לו שאלות? כן, אפשר? כן, רציתי לישון. כן, יאללה, דברי. לישון. לא ללכת מכות. לא, לא, ממש לא. אני נגיד בדקתי, זה הרם שלי, הוא בערך מ-11 עד 12 בלילה. ואני ערה הרבה במהלך הלילה אחר כך. אוקיי, אז קודם כל, יש פה משהו בוזר, במה את בודקת? בשעון. איזה שעון זה? וואלה, לא יודע, זה של בעלי. יש. נראה לי של שיומי. אוקיי, כי יש יצרנים סינים שהם, יש להם את זה הפוך. ככאילו עובדה, יש יותר רם בחלק השני של הלילה, ויותר דיפ סליפ בחלק הראשון של הלילה. ונגיד מודלים ראשונים של פידביט היו הופכים את זה. שזה לא נכון, כי זה לא קורה. עכשיו,
את ישנה בשעה הזאת, או שזה אומר לך שזה הרם שלך? אני במיטה. את ישנה. אני יודעת שבארז, אני ישנה במיטה. אוקיי. אז את מוזמנת להראות לי את גרפים של כל הלילה, ואני אנסה לפרש את זה, אבל זה פשוט חסר היגיון. נשבעת לך, וממש רואים מתי אני קמה, מתי אני חוזרת לנמנם, ומתי סוף פעם אני קמה. זה מאוד קל, אבל האלגוריתם הזה של כאילו רם ודיפ סליפ, הוא כאילו אין מה לעשות. יש שינה עמוקה, שהיא בחלק הראשון של הלילה, ויש חלונות קטנים של רם גם. הם פשוט מאוד קטנים, וככל שהלילה מתקדם, יש לך פחות שינה עמוקה ויותר רם. אז יכול להיות שיש לך את המרווח הזה, אבל זה לא מדויק, וגם זה לא יכול להיות. רק בשעה הזאת היה לך רם. יהיה לך תקופות של רם לאורך כל הלילה. אוקיי, ועוד משהו, סליחה. אם נגיד אני עכשיו אוכלת, משתדלת לאכול בכל בארוחה, קודם כל את החלבונים. אוקיי? אבל אז לא נשאר לי מקום לתחמימות. אל תעשי את זה, אוקיי? כשאני אומר לתכנן ולהעדיף, זה לא אומר שאנחנו עכשיו אוכלים חלבון, ואז פחמימה, ואז שומן. בתכנון, את כאילו, בשביל לתכנן את היום, את מוודא שיש לך מספיק חלבון, מספיק פחמימה, ואז מה שנשאר שומן. אבל כשאת אוכלת, אין אוכל בחוץ, כן? שהוא כאילו חלבון נקי, או שומן נקי, או פחמימה. אוכל אמיתי הוא תמיד לפחות חיבור של שניים מיד. אז חלבון הוא מאוד מאוד מזביע, מאוד מזביע. ואני אתן לך דוגמה, אם אני אקח קופסה של טונה, בלי כלום, טונה במים, יהיה לי מאוד קשה לסיים את זה. ואני כנראה לא ארצה לחשוב על אוכל אחרי זה. אם אני אקח את אותה קופסה ואני אוסיף לה מיונז, או אבוקדו, או ביצה, לא משנה מה יערבב את זה, אני אוכל את זה ביותר קלות ואולי ארצה עוד. וזה יותר אוכל, אבל זה לא ירגיש יותר אוכל, כי חלבון נקי מאוד מאוד מזביע, זו גם הסיבה, אחת הסיבות למה אנשים לא אוכלים מספיק, כי חלבון הוא מזביע, כי חלבון הוא לא כזה טעים, הוא צריך תוספות, כן? אז תערבבי, כאילו, אל תאכלי נגיד, פה יש לי טונה, ופה יש לי סלט ירוק, ופה יש לי ביצה. קחי את הסלט, טונה לתוך הסלט, ביצה לתוך הסלט, להרבב הכל. כן, זה בסדר. אני מדברת סתם דוגמה, נגיד היום אכלתי פרגית. אוקיי. אוקיי? אז אכלתי את הפרגית, אבל זהו, כאילו סבתי, לא יכולתי להמשיך את הסלט. יפה, אז את אוכלת חתיכת פרגית, וקצת ירק, וקצת אבוקדו, וקצת פרגית, וקצת ירק, וקצת אבוקדו, אוכלת הכל מהכל. יהיה לך יותר קל לסיים הכל, מאשר אם רק, זה היה רק הפרגית. אוקיי, ינסה. אוקיי, מאותה, וזה גם פרופיל טעם שהוא מאוד מיוחד, וגם לכן מומלץ לקחת ולהרבב כמה סוגי של חלבון באותה ארוחה. זאת אומרת, okay. יהיה לי יותר קל, למשל, לקחת סתם אותו סלט, כי זה הכי קל, ולשים בו גם טונה וגם עוף, וגם ביצה, ולהרבב את זה ולאכול, יותר יהיה כיף ויותר טעים, מאשר אם זה יהיה רק טונה. או רק עוף. אוקיי? וזה חלק אחד, חלק מהמניפולציות שאפשר לעשות עם אנשים, כאילו, אני רעב מדי, אני שבע מדי, כאילו, משחקים, ופתאום אנשים נותנים להם פחות, כאילו, אוכל, והם שבעים. נותנים להם יותר אוכל והם פחות שבעים, כי אפשר ממש, הטקסטור, איך אומרים, איך הלשון שלך מרגישה את האוכל, את הטקסטשר, גם משפיע על כמה את יכולה לאכול. אוקיי. כן, ולכן גם כל מיני מאכלים כמו גבינה ואגוזים, כאילו זה נעים, זה כיף, שוקולדים, זה פשוט, אפשר לא לך. לא לי. יפה. כיף לך שאין לך, אבל סבבה. טוב, אני יודע שעוד מישהו ניסה לדבר. יש זמן אבל? היי. יאללה, אנחנו לא שומעים אותך. אני, כן, אני לא צריכה סיפורים, אני צריכה שעה. אימון משמונה עד תשע,
הולכת לישון ב-12, 8-9 בערב. אז אחרי ששמעתי שדיברתם שחר, אני באמת אוכלת, או שאני שותה כאילו חלבון, זה השאלה שלי. האמון הוא בשעות קבועות, 8-9 בערב. אוקיי, אז האם את מסוגלת לאכול את כל האוכל שלך לפני? במהלך היום? כן, אבל אחרי אימון אני קצת רעבה, כן. אוקיי. אני די מסוגלת, כן. אוקיי, אז אני, לפני שאני הולך להעליב אותך, אני אשאל איזה סוג אימון את עושה, כי אני באמת לא זוכר. אוי, די, אתה כל הזמן רב איתי על זה. מכשירי כוח, שהנה, מה שיש לך מאחורי הגב פה, הם מכשירים כאלה של... אני יודעת ש... לא, על התמונה. אוקיי, סבבה. אז אני אגיד משהו נורא מעל... יש גם באחד הסרטונים שלך שאתה עושה כזה מכשיר אימון עם הרגליים, אז כן, סוג כזה של מכשירים שעובד על כל שריר, וכרגע בשבילי אני הבנתי שזה לא אידיאלי, אבל או זה או כלום כרגע נכון לעכשיו, אז אני החלטתי זה ולא כלום. כמובן. אז זהו. אוקיי. אז קודם כל אני לא אתייחס לרעב, אז כן, אם את יכולה לאכול את כל האוכל שלך לפני, ואז לשמור 25 גרם לאחרי אימון? בנוסף או כאילו מהאוכל שלי? תחשבי שאת צריכה להגיד לאכול 100 גרם של חלבון ביום, סתם כי זה מספר רגול. כן, כן. עכשיו, בשביל האימון, את חייבת להוסיף עוד 25 גרם. לפני. לפני האימון? כן. ביום שאת מתאמנת, כן? כמה זמן לפני? 20 דקות. 20 דקות לפני אימון, שותים והולכים. אוקיי, נגיד, אני שותה את זה בדרך לחדר כושר אני נוסע. אוקיי, מישהו אחר ילך, מישהו אחר... סבבה. ישתה בבית. עכשיו. ואז במהלך היום אני אוכלת 75, ואז 25 אחרי אימון. יפה. ו-25 התוספת לפני אימון. כן, זה התוספת, אבל כמה זמן אחרי אימון? שעה, כאילו? שעה אחרי אימון, כן. גם אם כאילו בסופו של דבר זה יהיה כמעט ישר אחרי אימון, שאת מרגישה כבר שאת יכולה, כן? וכי תכף אני אגיע לזה, אז זה יהיה בסדר, כן? כל עוד אכלת את כל האוכל שלך, ואני שוב, אני לא רוצה שאף אחד לא יאכל מספיק. לא, כי זה חשוב. יש לי בעיה עם אובר שומנים, אין לי בעיה עם תמיד יש לי בעיה לא כאילו שומנים הוא יכול יותר מדי. סבבה. עכשיו בא החלק של להעליב, אוקיי? ושהאימון הוא קשה, מספיק, כן? כמו שדיברתי, זאת אומרת, האימון צריך להיות, יש לך כמות חזרות מסוימת וכמות סטים. וכל סט שאת מסיימת, כן? יש לך 12 חזרות, צריך להיות ברמה של את כמעט ולא מסוגלת לסיים את הסט. זה לא שנגיד יש 12 חזרות, עשית, היה קשה, אבל כנראה יכולת לעשות עוד 5. או עוד 3 אפילו. את מגיעה למקום של משקל שכאילו אולי עוד אחד בקושי, ואז את ממש חייבת לנוח לפני שאת עושה סט הבא, וגם אותו את מסיימת בקושי. זאת אומרת, המטרה היא לסיים כל סט שאת כאילו, את יודעת, לא יודע, את עושה, לא יודע, חזה, את כאילו, אין מצב שאת דוחפת את זה עוד יותר בפעם אחת. אין מצב, כאילו, גם אם בכל הכוח. מה עדיף, כמות חזרות או משקל יותר? זהו, אם יש לך 12 חזרות, את צריכה להיות מסוגלת לסיים את ה-12 חזרות, אבל 13 נגיד, אין מצב. זאת אומרת, המאמץ הוא כמעט מקסימלי. אז אולי את היית מוציאה עוד אחת ומתה, אבל את יודעת שזהו כאילו בטוח חזרה האחרונה שאת יכולה להוציא מעצמך. אוקיי? כי רוב האנשים, כן, שוב, כל הקלאסים קופצים עם כל המשקולות, עושים 30 חזרות, הם גם היו יכולים להמשיך. זאת אומרת, הם מתעייפים לא בגלל שהשריר כבר לא יכול, הם מתעייפים בגלל שהם לא יכולים לנשום יותר. זה אירוב במה שאתה אומר, אני לגמרי מבינה. אבל גם במכשירי כוח האלה אפשר לעשות 5 כאלה ולשים משקל מאוד כבד ולעשות... יפה, כן. או יכול, אפשר לשים משקל נמוך ולעשות קרדיו. ממש אירובי על המכשיר של כוח. כן? זה בין לבין, אני מסכימה שאני לא בטוח כבר לא בקרדיו, אבל לא בשלב שאני... יפה.
כאילו, כי אני מרחמת על עצמי, אני חושבת שילדים שלי לא יישארו רעבים בבית, אז אני כאילו לא מגיעה לשלב שלי. אז יפה. אז ברגע שאת לא עושה את זה, כאילו נגיד, עשית 12 חזרות והיה יחסית קל, זאת אומרת, היית יכולה להמשיך, את הופך את זה ליותר קרדיו. כי את לא באמת הולכת על הכוח, את הולכת על יכולת. והדרך העברת אנרגיה היא שונה. אוקיי? ובגלל שאת עושה את זה יותר בכיוון של קרדיו, את מפרישה גלוקוז. וזה גם אומר שהאימון שלך לא היה קשה מספיק. אוקיי? עכשיו, למה זה מתרגם? כן? עליית גלוקוז גורמת למה? לרעב. וזה אוטומטית, יש בדיחה כזאת, כן? אבל זה לא בדיחה, שאם בן אדם בא אליי ואומר, וואלה, כאילו, אני קראתי בפתחת, ועכשיו אני רעב אחרי אימון, זה אומר, לא עשית את אימון טוב, לא עבדת קשה מספיק. זה חוק? כי האמת, אחרי אימון שהוא היה טוב, לחשוב על אוכל, רק לחשוב על אוכל יכול להיות בעייתי. כאילו, בגלל שאדרנלין עולה כל כך, ואנחנו כבר לא בתהליך של שריפת גלוקוז אל השומן, אז אין רצון לאכול. זאת אומרת, זה לפעמים בסה, אני בא הביתה ויש לי עוד חצי שעה שיחה, ואני צריך לאכול כי השיחה של שעתיים, ואז כאילו אני עובר על החלום, אבל לא בא לי לאכול, לא יכול לחשוב על אוכל. וזה תמיד, תמיד, תמיד קורה אם האימון הוא היה קשה. ואז אני כמו אבא יושב ושותה את החלבון, כי אני יודע שאני צריך להכניס משהו. אוקיי? אז כאילו אימון קשה, אימון אפקטיבי, יוציא לך את הרצון לאכול. אבל כן אפשר להגיע אליו באותם מכשירים, כאילו, זה... את צריכה להגיע, כאילו, אז זה אומר, אם את יכולה לעשות את זה, והיית יכולה לעשות כמה, את צריכה יותר משקל. ואין ממה לפחד, גם אם המכשיר בטוח. לא, אבל כמה חזרות, כאילו, 10-12, איך אני יודעת? אם אני חושבת... בתוכנית שלך, בתוכנית שלך, יש 12 חזרות לתרגיל. לא, בתוכנית שלי יש 5, אז אני לא מבינה מה זה 5 בכלל, כאילו, לא מדבר אליי. יש כאלה 5 ויש כאלה 8. אוקיי, אז יש לך תוכנית לא עם מכשירים, התוכנית שלך היא כבר עם... נכון. אוקיי, אז זו תוכנית אידיאלית, לא תוכנית רק עם משקולות ידיים, אלא תוכנית אידיאלית. אוקיי, אז את צריכה הרבה יותר משקל, ואם יהיה כתוב לך 5 חזרות... זה אומר שאני צריכה... זה אומר שחזרה חמישית צריכה להיות בלתי אפשרית כמעט. וזה אומר, כן, הרבה יותר משקל. הבנתי. סבבה. אוקיי? יש מבין. אוקיי? נגיד, יש לי שבועות של אימון כאילו שאני הולך על כוח ולא על שריר, כן? שיש לי 3 חזרות. 3 סטים של 3 חזרות, אבל... 3 חזרות האלה דורשות אחרי איזה רבע שעה מנוחה. אז כשאני רואה, אבל מלפי התוכנית 3 דקות מנוחה בין הסטים, זה באמת 3, כאילו עשיתי, הרמתי 3 פעמים ואז 3 דקות מנוחה באמת? זה הגיוני? את אמורה להגיע למשקל שאת באמת צריכה את ה3 דקות האלה. הבנתי. אוקיי? בסדר. אוקיי. הנטה, שאלת משהו? זה אימונים נשמע... לא יודעת, אולי אביאל מגיע לזה, אבל זה שמע לי אימונים כאילו שמי איתנו נמצא שם, אז זה קצת במתקדמים, לא? כיתה י' לא, לא, אני לא מגיעה בכלל, אני פשוט מדברת על תוכנית שכרגע אני לא עומדת בה, כן? זה לא אימון מתקדם, זה אימון למתחילים. אוקיי? זה לא אומר שאת... במשקולות של בית, או שאתה מדבר רק על חדר כושר, כי אני לא מגיע לחדר כושר. אבל גם לך אין תוכנית כזאת. נכון. אז אני רגע לא הבנתי את ה... בלי מכשור אמיתי, לא ניתן לעשות תוכנית כזאת. אוקיי.
אוקיי? עם משקולות ידיים, את לא יכולה לעשות את הדברים האלה. את צריכה או מחשב, את צריכה משקל, שכנראה שאת לא יכולה להרים בידיים. טוב, אני צריכה עוד 24 שעות ביממה פשוט. אוקיי, זה לא אומר שזה, כאילו, ולכן לך יש 12 חזרות, ושם יש כאילו 5 חזרות. אוקיי, הבנתי. אבל זה יהיה בסופו של דבר כן עדיף אימון מלא. אוקיי, חבר'ה, היה מדהים. אני חושב שזו הייתה השיחה הכי טובה שלנו, למרות שלא לימדתי כלום. אבל ממש ממש נהניתי, ואנחנו צריכים לעשות... למה? למדנו מלא. אוקיי, אז מעולה. לא, לא, המטרה הייתה ממש עם השאלות, ופעם הבאה, אל תתביישו, אין בזה שום ערך בלהתבייש, ותמיד יש שאלות, אני יודע את זה בוודאות. אוקיי, אז... תודה רבה לכם על זמנכם. עכשיו אני רק אגיד שאם אתם רוצים להיות במרזור הבא, אז תגידו לי. אוקיי, חלק מכם כבר נרשמו, חלק מכם לא. אני חושב שממלא את זה בצורה יפה. יש שם גם אנשים חדשים ונעשה הפסקה. בגלל החגים פה, אבל אני מצפה שגם בהמשך לא נעשה הפסקות. אחלה. סבבה, ותודה רבה. תודה. אחלה סופש. ביי. ביי.